יש לך במה. ברוכים הבאים להרצאה השביעית והסוגרת את העונה השנייה של מקדש התודעה. כל הכבוד. והפעם אני חושב שבעצם יש את ההרצאה שלשמה הקמתי בכלל את הסדרה הראשונה, למרות שקצת התעצלתי בסדרה הראשונה לפנות לבני שנון, וגם קצת ידעתי שהוא בפנסיה וזה, ולא להטריד אותו ולא פה ולא שם, אז חיכיתי מה לפנות אליו, ופניתי בינתיים לכל מיני אנשים אחרים, ואחד מהאנשים האלה שפניתי אליהם, ששמו אגב רן ברקאי, והוא היה ההרצאה הראשונה בעונה הראשונה, באוניברסיטת תל אביב, דיברתי איתו על בני שנון, ואז הוא אמר, שמע, אני חושב שאין כל כך למי לפנות. קיצור, אז הבנתי שבני שנון הוא בעצם שחיד מרע. והוא בבית אבות ופה ושם, וכנראה שאני לא אוכל להטריד את מנוחתו, ולצערי הרב בתחילת השנה, כבר אחרי שהעונה הראשונה הסתיימה, גם התבשרנו שהוא נפטר. אז צר לי כמובן, אבל אז גיליתי שאיתמר, שהוא המרצה שלנו היום, כתב בעצם בבלוג שלו, שגם איכשהו גיליתי אותו במקרה, על פועלו של פרופסור בני שנון, ועל המאמרים שלו, וכמובן לא היה לו רק מאמר אחד, שלשמו אנחנו התכנסנו היום ועוד מעט אני אספר, אלא היו לו הרבה מאמרים, וגם ספר אחד מאוד מאוד מפורסם, שהוא הפך להיות בעצם הספר הסמינלי, נקרא לזה ככה, הספר הכי חשוב בפנומנולוגיה של הפסיכדליה, שהוא נכתב בעצם על התנסויותיו האישיות, וגם על רעיונות שהוא עשה עם כל מיני אנשים שעברו מסעות עם איוואסקה, ובעצם הוא, כמו שאמרתי, היה מהראשונים לחקור את איך הדבר הזה נחווה לא מבחינה אובייקטיבית, אלא מבחינה סובייקטיבית, ואיך החוויות הסובייקטיביות וכל המבנה אישיות של הבן אדם, אז משפיעות בעצם על מה שהבן אדם יחווה, ואיך התרבות שלו משפיעה ועוד דברים כאלה וכאלה. וכמובן, חלק גדול מהמאמר שאיתמר כתב, אז היה גם על פסיכדלים בתנ"ך, ואז אמרתי לו, היי איתמר, מה נשמע? וזה, תשמע, אני ראיתי שאתה כתבת על בני שנון, בא לך להרצות? אז הוא אמר, בטח, וזה, והוא בשונה ממרצים אחרים שפניתי אליהם, אמנם נושא בתואר דוקטור, והוא גם די מפורסם מסתבר, אבל בשונה מהמרצים האחרים, מרוב המרצים, אז הוא צעיר, והמרצים האחרים כבר לקראת פנסיה או בפנסיה או כל מיני כאלה דברים, ואיתמר אז הוא כמובן חוץ ממני, שאני גם מסתבר הרציתי בסדרה הזאת, אז קצת רוח חדשה, ומאוד מאוד שמחתי לארח אותו, ובעצם מהבחינה הזאת, אז סגרתי את הפינה הזאת של בני שנון. הוא היה אמור לפתוח את העונה השנייה, אבל קרה מה שקרה, איראן וכאלה, ונסיעות לחו"ל ופה ושם, והנה אנחנו בסופו של דבר הגענו בכל זאת להרצאה על בני שנון בסדרה, והיא סוגרת את העונה. אז העונה הזאת היא בעצם מסתיימת, סך הכל היו 13 הרצאות, היו אמורות להיות 12, יותר נכון 6 בעונה הראשונה ו6 בעונה השנייה, בגלל שקרה מה שקרה ונתקעתי עם איזשהו תאריך שלא יכולתי לסדר מחדש את התאריכים, אז כבר גייסתי מרצה שביעי, או מרצה שביעית יותר נכון, שמסתבר שהיא גם איזה שם מפוצץ, וסך הכל 13 הרצאות, יש לנו מאוד נחמדה, העונה הזאת הייתה קצת פחות מהעונה הראשונה, ואנחנו אוהבים להאשים, אבל כנראה שזה נכון, גם את איראן וגם את ההשעיה שלי מפייסבוק, שבעצם דפקה לי את השיווק של הסדרה, אז אני חזרתי כמובן לפייסבוק, פתחתי מחדש את הקבוצה, ואנחנו מאושרים. בני שנון ב-2008, הוציא בעצם מאמר לכתב עת, שהוא היה חדש אגב, זה היה הגיליון הראשון שלו, שהוא היה כתב עת שעוסק בנושאים מאוד פרינג'יים במדע, שזה בעיקר ארכיאולוגיה
או לא ארכיאולוגיה, אלא דווקא, קוראים לזה time in mind, time in mind, נכון? אחלה, והוא בעצם עוסק בכל מיני היבטים אחרים בהיסטוריה שקשורים לתודעה. מי שערך את הכתב עת הזה, אז הוא גם, אמרתי, הוא נמצא קצת על הפרינט של המדע, אז נניח מי שחקר את סטונהנג' וכל מיני אתרים נאוליטיים וסבר שבעצם יש בהם איזו אקוסטיקה מיוחדת שגורמת לתודעה של מי שנמצא בפנים קצת להיות באיזו תחושה של וואו וכולי, ואחד מהמאמרים שהיה בכתב עת הזה זה היה המאמר של בני שנון שבעצם הגיע לשם בתור פסיכולוג, או יותר נכון מהדיסציפלינה של הפסיכולוגיה, שקצת לוקח את ההתמחות שלו לתחומים אחרים, והתחום שהוא דיבר עליו זה היה בעצם התנ"ך, ואני לא רוצה כמובן לגנוב את הפוקוס מאיתמר, אבל הוא טען בגדול שהרבה מהחוויות שהוא זוכר בעצמו, שהמרואיינים שלו זוכרים ומספרים, מזכירות לו מאוד כל מיני דברים שהוא פגש כבר, כי בסך הכל הוא יהודי והוא מכיר את התורה, ואז הוא אמר לעצמו רגע, זה לא כל כך מסתדר לי. מה גרם לאנשים תרבות מערבית לספר על מה שכתוב בתנ"ך? אולי זה הגיע להם מהתודעה המערבית שלהם? אולי זה הגיע להם מהחומר שהם לקחו? ואז הוא חקר, הוא מצא שיש סבירות שבעצם אותו חומר פעיל באיוואסקה, הוא ביחד כמובן עם כל הסט שמסביב, והסטינג, אז מעורר את החוויות האלה. והוא אמר, שמע, זה לא נחמד, אבל איוואסקה יש בדרום אמריקה. מה יש בסיני? חיפש ומצא. ובעקבות התגלית התודעה שלו, שמיד נספר עליה, קודם כל התעורר חקר האינטרוגנים, מחדש לתחייה. עד אז הוא היה בין פצול לגמרי לסופר פרינג'. אנחנו מדברים על 2008, כאשר בשנת 2000 אז התחיל הרנסנס הפסיכדלי, והוא התעצם כמובן בעשור השני בעקבות 2008, אז בעצם כל מי שהיום חוקר את התחום הזה, ובעיקר את המטה-תחום, זאת אומרת את הרעיון של שימוש בחומרים משני תודעה בפולחן דתי, אז לוקח אותו בתור אוטוריטה, בתור איזה מאמר קלאסי. והדבר השני זה כמובן מסתבר שכל מיני סטלנים אז הלכו וחיפשו את החומרים שהוא דיבר עליהם ומצאו וניסו, ווואלה, באמת יש משהו שאנחנו יכולים להשיג מהשדה פה, אז למה לא? זה קורה בעיקר באוסטרליה, בגלל שבאוסטרליה יש את העץ המפורסם שעוד מעט נדבר עליו, וכמובן אני רוצה קצת לגרות אתכם בסקרנות על מה נדבר, אז באוסטרליה זה קורה, ובאוסטרליה זה כמובן עדיין לא חוקי. אבל זה מטרות מחקר פסיכדלי כבר אין DNA חוקי באוסטרליה. בדיוק, זה עדיין לא חוקי, ובעצם מדווחים במשטרה שרוב הפשיעה של הסמים באוסטרליה, לפחות באוסטרליה המערבית, הפכה להיות פשיעה של הכנה מעבדות להכנה של DMT ביתי. ועכשיו בבקשה קבלו את פרופסור, את דוקטור איתמר כהן הנפלא שהולך להדהים אתכם. תודה רבה. טוב, היי. אז תראו, קודם כל זה אחלה הקדמה, ואז אני לא צריך להגיד יותר מדי. תראו, העניין הוא כזה. חקר המקרא לא התחום שלי, גם לא ארכיאולוגיה באופן כללי. ובאיזשהו מקום, כאילו כמו בני שנון, אני מגיע מפסיכולוגיה, פסיכולוגיה קלינית במקרה שלי, שלא פסיכולוגיה קוגניטיבית, יש לנו כל מיני אלמנטים משותפים. בני שנון מעיד על עצמו שהוא עשה 160 טקסי איוואסקה, הוא מעיד על עצמו. אני אומנם לא שם, אבל גם
כאילו זה מצחיק לשים את זה באותה שורה, אבל אני חושב שבנקודות מסוימות שנינו ראינו ערך בלעזוב הכל ולעבור לאמזונס של פרו, לעשות שם את האיוואסקה, ללמוד בעצמנו איך הדבר הזה מרגיש, ומשם באמת לקחת את זה הלאה, אני לחדר טיפולים, והוא באמת למחקר יותר מעמיק. אז באמת, מעבר לקווי הדמיון המעטים אמנם, המאמר הזה ממש רגש אותי, כי סוף סוף, הרי כולנו חשבנו שקראנו תנ"ך, נכון? אבל זה באמת פסיכדלי, נכון? זה באמת מרגיש כזה, והנה יש פה איזשהו משהו שיכול אולי להסביר. נשים את כל הקוויאטים הרלוונטיים, כן? אני רוצה אני אשתף אתכם במה אני חשבתי. מה שאני חשבתי שיהיה רעיון ממש טוב, זה בגלל שכולנו יכולים ללכת ולקרוא את המאמר בעצמנו, הערך המוסף של היום לפי דעתי יהיה לתת לכם איזושהי סקירה כללית מה אנחנו חושבים היום שקורה במוח תחת השפעת אותם חומרים פסיכדליים קלאסיים, אנחנו נאפיין אותם, ואז אנחנו בעצם נוכל על סמך ההבנה הזאת להבין איך באמת החוויות אולי כפוטנציאל פסיכדליות באות לידי ביטוי במקרא. וזה באמת בכתבים של בני שנון כדי ככה להבהיר את הדברים. אז אנחנו קודם כל נדבר על החומרים הספציפיים, אחרי זה באמת נתרכז במאמר של בני שנון, נראה באמת דוגמאות לכתיבה שנראית פסיכדלית בכל מיני חלקים שהוא מציין באמת באותו קטע, ובאמת נסכם את זה וננסה לשאול שאלות, ואני די מבין שכולנו פה די כזה, יש לנו קילומטראז' בהבנה של מים פסיכדליים וכו', אז אולי גם נוכל לפתוח את זה ממש לדיון פורה ומעניין. כבר דיברו בהתחלה על דודאים קצת, כן, גם על זה אנחנו קצת נדבר היום, אז בואו ככה נרד ללב העניין, נכון? טוב, אז קודם כל, מהם החומרים שנתמקד בהם היום? לא נתמקד בהם, אוקיי? לא נתמקד בחומרים דיסוציאטיביים כמו הקטמין, ולא נתמקד בחומרים אמפטוגנים כמו MDMA. פחות רלוונטיים לחוויה שאולי נקרא לה באמת חוויה נבואית, לפחות לפי התפאורה שלה. אנחנו נתמקד בשתי משפחות אחרות. המשפחה של החומרים הפסיכדליים הקלאסיים, היא תהיה מרכז העניין, אבל גם נבין מה היא אומרת, זה משפחה של דמויי חלום. וזה קצת שקר, כי מתוך המשפחה של הדמויי חלום בחרתי חומר ספציפי, והחומר הספציפי הזה מתאים גם באמת למשפחה הפסיכדלית הקלאסית, וגם באמת לשיח של בן שנון, והוא ה-DMT. איפה הוא עומד? במשפחה של הפסיכדלים הקלאסיים, עוד מאוד נבין למה הם נקראים קלאסיים, יש לנו את ה-LSD, את האסיד, ואתם כולכם מוזמנים לקרוא את הספר של אבי, באמת על מקור הפטריה שממנה מפיקים, הארגות, פסילוסיבין, אוקיי? גם החומר שאנחנו עובדים איתו באיכילו. אני רק אגיד רגע על עצמי, נכון? שכחתי להגיד, אז אני פסיכולוג קליני, ואני עובד במכון לחקר פסיכדליה של אוניברסיטת תל אביב. שם אנחנו נותנים חומרים פסיכדליים למגוון רחב של אתגרים נפשיים, ואנחנו למעשה משתמשים באותן השפעות נוירולוגיות, שבסופו של דבר מתורגמות לחוויות פסיכולוגיות משמעותיות, על מנת להפוך טיפולים לפוסט-טראומה, לדיכאון, לחרדות שונות להרבה יותר אפקטיביים. ואנחנו מצליבים את זה עם הדמויות מוחיות מתקדמות, כדי להבין באמת האם יש מתאם בין השינוי הפסיכולוגי, לבין באמת השינוי שאנחנו רואים במוח. שמתי את זה רגע בצד. אז פסילוסיבין זה החומר שאנחנו בעיקר משתמשים בו באיכילוב. יש או כמו המסקלין, נכון, מהסן פדרו והפריוטה, ויש את ה-DMT שהוא כוכב הערב, ויש את ה-5-MeO DMT. אנחנו נתמקד היום ב-DMT, אבל לפני זה, כדי להבין מה ה-DMT עושה במוח, אנחנו צריכים להבין שהוא מאוד מאוד דומה למולקולה שכולנו מכירים, שנקראת סרוטונין. הסרוטונין הוא, למעשה היום אנחנו מבינים אותו כמווסת לחץ. יש לנו שתי אפשרויות איך להתמודד עם מקורות לחץ שונים. יש לנו את ההתמודדות היותר פסיבית, לא כקטגוריה למשהו טוב או רע, אלא יש מקרים שבהם העולם מביא עלינו בעיות וצרות, שאנחנו צריכים כאילו להתקשח, לחכות עד יעבור זעם, צוללים תחת לגלים, עולים בצד השני, הגיוני לחכות ולהתקשח. זה דרך אגב מה שעושים אותם תרופות נוגדות דיכאון. SSRI, SNRI, הם בעצם מקשיחות אותנו, עוזרות לשריון להיות יותר ככה נוקשב, ואז העולם בחוץ פחות חודר אלינו. אממה, יש מקרה לחץ שלא יעזור לנו לחכות עד יעבור זעם, הוא לא יעבור, בגלל זה אנחנו צריכים לצאת, להיות יותר יצירתיים, לצאת מאזור הנוחות, ולנסות לפתור את הבעיה באופן יצירתי. זה אחראי גם על האסטרטגיה הזאת אחרי סרוטונין, וכאן למעשה הדמיון הבאמת גדול לחומרים הפסיכדליים הקלאסיים. אם נסתכל רגע מה קורה במוח, אני תמיד אוהב להתחיל עם השקף הספציפי הזה, שאנחנו רואים שהמוח שלנו למעשה בנוי על שכבות מסוימות. כל שכבה מיוצגת על ידי חיה אחרת, לא סתם, כי היום מבינים שגם המוח שלנו הוא תוצר אבולוציוני, ועל כן משלב התפתחותי כזה לאחר אנחנו מוסיפים עוד ועוד שכבות.
ככל שרבות השכבות, ככה רבות היכולות הקוגניטיביות שמפבילות בינינו ובין החיות האחרות. יש לנו אזור במוח מאוד עמוק, כביכול יותר בראשיתי, מבחינה אבולוציונית משותף לנו ולזוחלים, בגלל זה הוא מיוצג באותה איגואנה נחמדה שאתם רואים כאן. אם נתקדם במעלה הסולם האבולוציוני, נגיע גם לאזור של מוח יותר יונקי, באמת מערכת רגשית, מערכת של זיכרון, ואנחנו כיונקי על, יש לנו למעשה עוד שכבה. והשכבה הזאת היא הרלוונטית לחומרים הפסיכדליים, או לתחילת הפעולה של החומרים הפסיכדליים, והיא למעשה מיוצגת פה על ידי אותו קוף, כן? כי משותף לנו ובאמת לכל הפריימייטס, אם תרצו, לנו אפילו יש שכבה אחת נוספת. אם נסתכל רגע בצורה יותר מדעית, אנחנו ניקח רגע את המוח האנושי, נעשה זום אין על אותו אזור במוח מתקדם, נעשה לו זום אין, ונראה שגם הוא מחולק לשתי שכבות. חומר אפור וחומר לבן. החומר האפור זה הלב של התאים, זאת אומרת גוף התא, בואו נעשה לשם זום אין, ונראה שגם הוא מחולק למעשה לשש שכבות. אנחנו מתמקדים בשכבה החמישית, היא מה שמעניין אותנו, כי שם מתחילה ההתרחשות הפסיכדלית. החומרים, השכבה הספציפית הזאת מיוצגת על ידי תאי מוח ספציפיים, שאנחנו קוראים להם נוירוני פירמידה, אוקיי? והמיוחד שבהם, ועוד מעט אנחנו נבין איך זה בא לידי ביטוי מבחינה פסיכולוגית, המיוחד שבהם זה למעשה קשר לאזורי מוח רלוונטיים של קידוד מודלים לאיך אנחנו רואים את העולם, אבל כבר אני אתן פה איזשהו טיזר, הם גם התאים שאחראים לעובדה שאתם לא יכולים לדגדג את עצמכם. מה הכוונה? למה אנחנו לא יכולים לדגדג את עצמנו? אותם תאים אחראים על ייצוג מידע חיצוני שנכנס לייצוג מידע פנימי. מידע חיצוני שמגיע יסומן כזר, ועל כן, למה אחר מדגדג אותנו, אנחנו באמת מדוגדגים. כשאנחנו נדגדג את עצמנו, המוח מעדכן את המידע הסנסורי הזה כמידע שמגיע מתוכנו, וכן אנחנו לא מופתעים ואנחנו לא למעשה מדגדגים. למה זה רלוונטי? כי הרבה מאוד מהחוויות הפסיכדליות שנדבר עליהן היום, גם בהקשרים התנ"כיים, באים לידי ביטוי בבלבול הזה של מהו ממקור חיצוני ומהו ממקור פנימי. ועל כן ייצוגים שונים, אוקיי? נבואיים, מאוד מאוד ככה צבעוניים בהווייתם, היום אנחנו די מבינים אותם כתוכן פנימי, שלמעשה פשוט קיבל בלבול מסוים. ועוד מעט זה יהיה הרבה יותר רלוונטי שנדבר בתכלס על החוויה הפסיכדלית עצמה בתנ"ך. אני מוסיף ואני אומר, אוקיי, בוא נעשה זום אין אפילו על אותם תאי פירמידה, אנחנו נבין שהחומרים הפסיכדליים בתכלס משחקים פה על קו התפר של בין תא ותא, ולמעשה הם יוצרים איזושהי פעילות אקסטטית, כלומר מעוררת יתר של אותם אזורים, והתוצאה של הדבר הזה זה למעשה החוויה הפסיכדלית, שאנחנו כבר נראה. מצד שמאל אתם רואים בעצם מוח אנושי, האזורים שצבועים באדום הם אותם אזורים של מוח מתקדם, וגם באופן מפתיע הם האזורים שהחומרים הפסיכדליים אוהבים במיוחד. החומרים נדבקים אליהם ומייצרים באמת את אותו רעש. נשים רגע פסיכדלים בצד, ונבין שאותם אזורים בלי פסיכדלים אחראים, באמת כמו שאמרנו, על כל היכולות הקוגניטיביות המתקדמות, מחשיבה בסמלים, בעיצוגים שקשורים לסמלים, חשיבה אנליטית, היכולת שלנו לחשוב על מחשבות, קוראים לזה מטה-קוגניציה, כן? היכולת שלנו להסתכל פנימה ולהבין מה מתרחש בנפשנו, איך אנחנו חושבים, איך אנחנו מתנהגים, בעצם כל הרפלקציה הפנימית, ובעיקר המחשבות של איך אני מול העולם. גם מבחינה הישרדותית, מאוד מאוד הגיוני, שאם אני יצור חברתי, אני תמיד צריך לעשות הערכה של המצב הפנימי שלי לעומת המצב החיצוני. בגלל זה באמת האזורים האלה יכולים הבית של האגו, איפה שממוקם העצמי. ובאמת, מתי שאנחנו ככה נוסקים במחשבות על עצמנו, מי אנחנו בעולם הזה, מה חשוב לנו, עולם הערכים שלנו, האזורים האלה, ואנחנו רואים אותם פעילים באמת מתוך אותם הדמיות מוחיות. זרקנו לשם החומרים פסיכדליים, אנחנו מקבלים ולמעשה את החוויה הפסיכדלית על כל 7 מאפייניה, ופה אנחנו כבר נכניס אלמנט תנכי ראשון, לא בגלל שבאמת נראה איש תנכי, למרות שהוא כן, זה וויליאם ג'יימס. וויליאם ג'יימס הוא נחשב אבי הפסיכולוגיה האמריקאית, היה לו פטיש מאוד ספציפי, הוא חקר חוויות אקסטטיות, בלי חומרים, שקורות לאנשים באופן מפתיע, כאילו נפלה עליהם איזושהי התגלות, איזשהו חיזיון, בדרך כלל זה מגיע עם הצפה רגשית מאוד מאוד משמעותית, והוא הלך ובחן וראה שלאורך חברות שונות, באזורים גיאוגרפיים שונים, ללא קשר תרבותי, יש את אותם מאפיינים. היום אפשר להרחיב את המאפיינים שמצא באמת אותו וויליאם ג'יימס, ובעצם למסגר לנו את החוויה הפסיכדלית באופן יותר מורכב. אז אנחנו באמת יכולים היום לדבר על 7 מאפיינים, שהם
כאמור תולדה של אותם חומרים שמתערבבים ומשחקים עם אזורי מוח מתקדמים שעליהם דיברנו עד עכשיו. חוסר היכולת לבטא את החוויה במילים, אין לזה שם יותר מדי טוב בעברית, נקרא ineffability, אוקיי? הרבה מאוד מהחיילים אצלנו במחקר, אתמול זה קרה, היה דוזינג, מה שנקרא, נותנים את החומר לאדם שמתמודד עם פוסט-טראומה, זה היה דוזינג עם מינון משמעותי, הם מתעוררים, בדרך כלל אנחנו מנסים קצת להבין במה הם נתקלו, זה תמיד נורא מרגיז אותם, כי הם מרגישים שכל ניסיון לבטא באופן מילולי את החוויה שלהם, כאילו משטיח את זה. אז באמת חוסר היכולת לתת ביטוי מילולי לחוויה, מאפיין פסיכדלי משמעותי. התחושה הנואטית אולי הכי רלוונטית לשיח שאולי נקרא אותו נבואי, זה באמת תחושה שנגענו באמת חזקה ויציבה, זה לא כמו סתם הזיה, זה לא כמו סתם חלום צלול, רובנו לא יתעוררו מחלום ויתחילו לשנות את טיב חייהם ואת בחירת קבלת ההחלטות שלהם בחיים, לא כך עם חומרים פסיכדליים, כאן למעשה הפוטנציאל הטיפולי, אבל גם הפוטנציאל להרבה מאוד נזקים, כן, אנשים שמגלים איזושהי תובנה מעניינת על עצמם, הם מרגישים שזה כל כך חזק, כל כך אמיתי, שהם הולכים ומשנים לפעמים באופן אימפולסיבי את מרקם חייהם. זה מגיע גם עם הצפה רגשית מאוד חזקה, מאופוריה, התלהבות גדולה, שמחה, חמלה, אהבה, גם הצעד היותר מאתגר מחרדה, פרנויה אפילו לפעמים, בכל מקרה הצפה רגשית משמעותית, ושינויים בתפיסת זמן ומקום. כאילו יצאנו מהציר הזה שכולנו מרגישים כלואים בו עכשיו, מעבר לזמן, מעבר למרחב, 5 דקות יכולות להרגיש כמו 5 שעות, אנחנו ניגע במאפיין הספציפי הזה בהמשך, אבל אם תחברו את חוסר היכולת לתת לחוויה מילים, שהיא מרגישה מאוד אמיתית, היא מגיעה עם הצפה רגשית, וכאילו יצאתי מהמציאות היומיומית אל עבר מציאות טרנסצנדנטית של מעל זמן ומרחב, אנחנו מקבלים את המאפיין החמישי די בטבעיות, והוא הסייקרדנס, רכיב הקדושה. הרבה מאוד אנשים, אני מניח שכולנו פה דרך אגב עשו מסעות פסיכדליים משמעותיים? לא. אני מניח, אתה רוצה, רגע, אוקיי, בסדר, אני מניח אני ניסיתי, זה לא עלה. כן, לפעמים יש אנשים שצריכים מינונים גדולים. כל מי שחווה חוויה פסיכדלית יכול משמעותית, יכול להתחבר באמת לתחושה הזאת שנגענו במשהו כמעט קדוש, כן? נגענו באמת שהיא מעל ומעבר, מקור קיומי כזה או אחר, בשביל החוויה הנבואית, הסייקרדנס, אולי אחד המאפיינים החשובים ביותר שנדבר עליהם. זה מגיע גם עם מחשבה פרדוקסלית, גם זה יבוא לידי ביטוי בשיח התנ"כי או המקראי, זכר ונקבה ביחד, כמה אנשים במקביל, מפגש עם אישויות כאלה ואחרות, אנחנו כבר נרחיב על זה, ואולי חוויית העל, התמוססות הגבולות, כן? התמוססות הגבולות, הפרגוד הזה בין המציאות הפנימית לחיצונית הולך ומתפרק, היום אנחנו יכולים לדבר על 2 סוגים, יש לנו התפרקות אגו חיצונית, כלומר ההבדל הזה בין המציאות הפנימית לחיצונית מתמוסס, אנחנו מרגישים שאנחנו מתמזגים עם איזשהו משהו המשכי, ללא התחלה, ללא סוף, ובאמת לא מעט אנשים מכנים נגעתי באלוהים, או התמזגתי עם האלוהים, התמזגתי עם תודעת העל וכולי וכולי, איזושהי אחדות מסוימת, והדגש הוא להתמזג עם משהו שקיים, כמובן אנחנו נבין למה זה חשוב. מתאם מאוד מאוד גבוה ל-LSD, לפסילוסיבין, ל-DMT, למרסקלין, חסר לנו חומר אחד, הוא ה-5-MeO-DMT, הבן דוד של החומר הפעיל באיוואסקה, וזה מוביל אותנו אל הסוג השני של התפרקות האגו, והתמוססות אגו פנימית. מקודם שמנו את הדגש על התמזגות עם משהו שקיים, כאן ההתמזגות עם וקום תודעתי, אין מוחלט, התעיינות אם תרצו, ללא מחשבות, ללא רגשות, עדיין יש שם איזשהו עצמי, אחרת אנשים לא יהיו זוכרים, למשל בהרדמה מלאה אנחנו לא באמת זוכרים, כאן עדיין יש איזשהו משהו שרושם, אבל ההתפרקות מרגישה מאוד מאוד מוחלטת, לבן גדול, צבע בהיר וחזק, עוד מעט אנחנו נבין איך זה רלוונטי, אבל זה באמת נמצא במתאם מאוד מאוד גבוה של חוויית מוות ולידה מחדש. ובאמת כמו שאמרנו, אותו חומר פסיכדלי מעניין בשם 5-MeO-DMT, שעליו צריך לעשות דעתי הרצאה נפרדת, באמת משחק שם תפקיד משמעותי, חומר מרתק שלעצמו. אבל היום אנחנו מתמקדים ב-DMT, ו-DMT יש לו כמה מאפיינים מאוד מאוד ייחודיים, לפני שנבין אותם, בואו רק נבין על התיאוריות שעומדות מאחורי הסיבה, שאנחנו מאמינים שאולי אותן חוויות מקראיות הן למעשה באמת תולדה של פעילות נוירולוגית חריגה. בדרך כלל אני שואל מי מזהה את הבחור הזה, ואז לא כולם מזהים, אז אני אגיד שזה הסלקטור האגדי של מועדון הברגהיים בברלין, אוקיי? הוא הסלקטור, הבאונסר, הוא מחליט מי ייכנס למועדון, מי לא ייכנס למועדון.
למה אני מראה לכם אותו? כי שתי התיאוריות שאנחנו הולכים לדבר עליהן עכשיו, הן לא רואות את המוח כמייצר תודעה, אלא כמסנן תודעה. זה רעיון שמגיע בכלל מאפיקים יותר רומנטיים, ספרותיים. אלדוס הקסלי, אני מניח שכולנו מכירים את השם, כתב ספר מפורסם, דלתות התודעה, שיש לו המשך שבדרך כלל אנשים לא מציינים, זה נקרא דלתות התודעה, גן עדן וגיהנום, וזה חשוב. למה? כי לסייקי שלנו, לתודעה שלנו, יש שני צדדים, אוקיי? בלי באמת ראה, הכל כאילו קונטיניום, כן? אבל לנושא, החוויות הטובות, העילאיות, הנבואיות, באופן החיובי של הדבר, יכולות בתנאים מסוימים, סטינג מסוים אחר, מצב רגשי אחר, להיות גם גיהנום עלי אדמות. ואז באמת, שתי התיאוריות שאנחנו הולכים עכשיו לזכור, מראות לנו איך למעשה הפסיכדלים משחקים עם אותו פילטר של תודעה. והתיאוריה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה היא אולי המובילה היום באפיק המחקרי, היא נקראת הרפיית אמונות תחת חומרים פסיכדליים, Relax Believe Under Psychedelics באנגלית. והתיאוריה הזאת אומרת דבר כזה, המוח מפלטר מחשבות, אמונות, למה רלוונטי מבחינה הישרדותית, מה לא רלוונטי מבחינה הישרדותית. מה שרלוונטי ייכנס באמת לתוך המועדון הברגן של התודעה, אם תרצו. אז באמת מה מקדם את ההישרדות, אבל לא סתם, אלא גם מייצר עבורנו מודלים דרכם אנחנו רואים את המציאות. נוצר, יש היום אולי באמת התיאוריה מובילה בחקר המוח, בלי פסיכדלים, שהמוח שלנו היום הוא למעשה מכונת חיזוי. מה שקורה בכל רגע נתון, המוח שלנו משליך ציפיות, מקבל מהמציאות החיצונית פידבק, ואם יש התאמה אנחנו מתקיימים באופן נורמלי, אין רכיב הפתעה שעולה ולמעשה משנה את הדרך שבה אנחנו מתנהגים, אנחנו פועלים על אוטומט. אז למעשה באמת אותה תיאוריה אומרת שהמוח מייצר עבורנו מודלים, גם על מנת שנוכל לחסוך במשאבים, ולא כל הזמן נבזבז משאבים מטאבוליים, שזה למעשה העבר בגוף עם הצריכה הכי גדולה באמת, מבחינה מטאבולית, כן? אז עדיף לנו, אם יש משהו שחוזר על עצמו כמה פעמים, עדיף לייצר מודל ולהשליך אותו באופן אוטומטי. נוצר מצב שאנחנו לא באמת רואים את המציאות כפי שהיא, אנחנו רואים אותה דרך פילטרים, והפילטרים האלה יכולים להיות מאוד מאוד נוקשים, אוקיי? בדרך כלל ככל שאנחנו הולכים ומתבגרים, הם יותר ויותר נוקשים. למה? בגלל שהמודלים האלה הם למעשה תולדה של מכשיר סטטיסטי, אם תרצו. ככל שלמוח יש יותר מידע סטטיסטי, יותר דאטה, אם תרצו, יש לו יותר סיכוי למעשה לגבש תמונה אמיתית על מה שקורה ולהשתמש במודל אוטומטי. אני אוכיח לכם את זה, אתם רואים כאן תזוזה, חלק מכם? מי שלא רואה כאן תזוזה, בטח יראה כאן תזוזה. אוקיי? אין פה שום תזוזה whatsoever, העובדה שאתם רואים את זה זה בגלל שאתם עכשיו עבדים של אותם מודלים שהמוח יצר עבורכם, כי רוב הפעמים שנתקלתם בתבנית הספציפית הזאת באמת הייתה תנועה, במקרה שלנו קרני אור ממקור אחד. נתקלתם בזה פעם אחת, פעמיים, פעם שלישית, המוח אומר וואלה אני לא אבזבז על זה משאבים מטאבוליים, אני אכין לכם מודל, תזרקו אותו באופן אוטומטי ותמשיכו הלאה, אוקיי? ניקח ילדים, אוקיי? בני שנתיים, הם לא יראו פה יותר מדי תזוזה, כי המוח לא אסף מספיק דאטה בשביל לבנות עבורם מודל. זה מצב שאנחנו לא באמת רואים את המציאות כפי שהיא. איך כל זה קשור לחומרים פסיכדליים? בגלל שאותם אזורי מוח שחבבים במיוחד על חומרים הפסיכדליים, הם באמת אותם אזורים שמקודדים עבורנו את אותם משקפיים דרכם אנחנו רואים את העולם. זרקנו לכאן חומרים פסיכדליים, למעשה אנחנו מרפים מהנוקשות של אותם מודלים שאנחנו דרכם רואים את העולם, ולמעשה מחלישים אותם, ועכשיו אנחנו חשופים לנוף קוגניטיבי שונה. זה מצטרף לעוד תיאוריה משמעותית שנקראת שער התלמוס, היא יותר מדעי המוח קלאסית בהווייתה, היא אומרת שיש לנו אזור במוח שנקרא התלמוס, זה לא אומרת, יש לנו דבר כזה, והוא למעשה מעבר לחשיבות שלו בתהליכי קשב ועוררות, הוא גם נחשב הסלקטור של התודעה שלנו. כלומר, מידע חושי, שיכול להיות או חיצוני או פנימי, מידע חושי חיצוני, מראה, צליל, תחושה, ריח, אוקיי? הם סימנים סנסוריים שמגיעים מבחוץ, אבל גם מידע סנסורי פנימי, מתחושת רעב עד למחשבות ספונטניים וזיכרונות שעולים באופן ספונטניים אל המודעות. התלמוס למעשה יגיד מה רלוונטי, מה לא רלוונטי, ובהתאם לכך לתפקד בעולם. בתפקוד לקוי של התלמוס, או תפקוד יוצא דופן, הסלקטור לא עובד כמו שצריך, ועכשיו כולם נכנסים לברגן, כן? וזה בדיוק מה שקורה עם חומרים פסיכדליים. משנים למעשה את הפעילות של התלמוס, ועכשיו מידע תודעתי שונה, עשיר, מציף לנו את התודעה וגורם לנו לראות את הדברים אחרת, אוקיי? מתגבשת לה לאט לאט
תבנית או מפה קוגניטיבית שונה, לראות את המציאות באופן אחר. וכבר אנחנו מתחילים ככה לגשש, איך באמת הפסיכדלים משחקים תפקיד בחוויה נבואית, שבדרך כלל מאוד אקסטטית בהוויה שלה, אוקיי? אז באמת נוף מחשבה שונה מצד אחד, אבל גם ההגברה של היכולת של מידע ויזואלי שנמצא מבחוץ. רובנו מכירים את הסטריאוטיפ שאדם על אסיד או על כל פסיכדלי אחר מסתכל פתאום על הלב, הוא נורא מופתע, פתאום הוא רואה את זה באור אחר, כן? אותה תולדה של הדבר. המודלים האוטומטיים של איך נראה עלה עכשיו הולכים ומתמוססים, עולה מידע אחר ומאפשר לנו לראות את המציאות בדרך אחרת מאוד פנטסטית, מאוד ככה ציורית בהווייתה. וזה נותן לנו איזושהי תשתית להתחיל באמת לדבר על בני שנון ועל המאמר הספציפי הרלוונטי של היום. באמת אבי קצת דיבר על פרופסור שנון מקודם, בואו ניתן עוד קצת אינפורמציה עליו כי הוא ראוי לכך. כמו שאמרתי, פסיכולוג קוגניטיבי, פרופסור אמריטוס באוניברסיטה העברית בירושלים, השימוש שלו בחומרים פסיכדליים עשה לו צרות. ראש המחלקה לפסיכולוגיה. ראש המחלקה, לא סתם. והוא עף משם בסופו של דבר, כן? אנחנו מכירים. הוא כתב בצורה יוצאת דופן, כמו שבאמת אמר אבי, על מהות התודעה, כתב ספר די קלאסי, אוקיי? שנקרא אנטיפודים של התודעה, זה בעצם איזשהו ניתוח סובייקטיבי של חוויית האיוואסקה, אוקיי? או חוויית ה-DMT אם אנחנו נרצה, ובאמת הוא, כמו שאמרנו, הוא גם התנסה מעל 160 פעם, אבל זה גם עלה לו באיזשהו מחיר, כן? הוא לא התבייש להביא לתוך העולם המחקרי חומרים שעד אז בארץ בטח לא התקבלו יפה בשערי האוניברסיטה העברית, בפרט, אני מניח שזה לא היה שונה בשאר האוניברסיטאות, והוא שילם על זה בסופו של דבר את המחיר. מה שכן, הוא הביא לנו הרבה מאוד תכנים מרתקים, אבל אולי הדבר הכי טוב שהוא הביא לנו בעיניי, ובואו נהיה רגע קצת יותר רגשי, זה שלפעמים בעולם האקדמי אנחנו מוקשים יותר מדי באיזשהו אופן. אתמול קראתי ציטוט יפה של טרנס מקן, שהוא אמר שגם האנשים, ההארדקור סייאנס, כן, הכי לוגיים, הכי סיסטמטיים, ריצ'רד דוקינס, אוקיי, כדוגמת על, גם הם בסופו של דבר נשענים על מיתוס אחד ענק. הוא בעצם אומר, אותם מדענים אומרים, תנו לנו קסם אחד, תנו לנו איזשהו פלא אחד, ואנחנו כבר נסביר לכם את הכל אחרי זה, אבל הם עדיין צריכים את אותו פלא, שאותו פלא הוא איך יש מכלום, המפץ הגדול, איך יכול להיות שבאמת מכלום נוצר משהו, זה קסם, זה באמת משהו שהוא לא קשור לשום תובנה לוגית שלנו, כל המדענים הכי הארדקור סיינס, מתמטיקאים עד לפיזיקאים, כולם נשענים על אותו קסם, אחרי זה הם הולכים ומסבירים, אבל הרעיון הוא שהמדע משתנה כל הזמן, ואם אנחנו לא נהיה פתוחים מחשבתית, אנחנו ניתקע, ולפי דעתי זה סיפור טרגי של הדבר הזה, הנה אדם שמנסה לחשוב בצורה אחרת, מנסה להביא אלמנטים חורגים, חוטף על זה בגדול, והתוצאה היא שאנחנו אולי יורים לעצמנו ברגל ההתפתחותית, אז גם לאנשי מדע העיקשים ביותר, תמיד הם נשענים גם על איזשהו קסם, אז בואו נזכור גם את זה, כי עד עכשיו דיברנו מאוד מאוד מדעית, כי המאמר שאנחנו הולכים לזכור הוא מאמר מאוד, איך הייתי אומר לזה, ספקולטיבי, מאוד, אוקיי? אנחנו כבר נראה, הוא למעשה לוקח כאן אלמנטים, הוא עושה קצת כזה צ'רי פיקי, בואו נהיה כנים, הוא לוקח עדויות מפה ומפה, ומעלה השערה, בדרך אגב הוא לא מתבייש בזה, הוא כותב את זה, הפתיחה של המאמר, זה הולך להיות מאוד ספקולטיבי מה שאתם הולכים לקרוא, אבל עדיין שווה דיבור. אז על מה אנחנו למעשה מדברים? אבי דיבר על באמת האנתאוגנים התנ"כיים, אוקיי? האנתאוגנים, אני מניח שכולנו יודעים את מהות המילה, אם לא, מילה ביוונית, לעורר את האלוהים מבפנים, אוקיי? יהיה לזה רלוונטיות באמת בהמשך הדרך, ובאמת הוא מכנה את המאמר כהיפותזה ספקולטיבית מאוד בהווייתה. חומרים אנתאוגנים, כמו שאמרנו, חומרים שאנחנו צורכים אותם, ואז מתרחשת איזושהי תחושה, שכאילו אנחנו מעוררים איזושהי תחושת אלוהות פנימית, או מתחברים עם איזושהי תחושה של אלוהות. כבר כל הזמן אנחנו נעשה פינג פונג, עם באמת המאפיינים של החוויה הפסיכדלית, אוקיי? אנחנו באמת רואים איך באמת רכיב הקדושה פתאום בא לידי ביטוי באמת, בהלכה למעשה של איך אנשים מן המניין מגדירים באמת את אותה חוויה פסיכדלית. שנון הוא די אומר שתחושת ההתעלות, ופה הוא מזכיר גם את וויליאם ג'יימס, אוקיי? היא ערך
מהותי, ביולוגי, כולנו יכולים להגיע לזה בדרכים כאלה ואחרות, ואיזשהו צורך או אינסטינקט אפילו אנושי מאוד מאוד בסיסי. ואז הוא למעשה אומר שאפשר באמת להשתמש באותם חומרים אורגניים ביולוגיים, על מנת להנדס לנו חוויה תודעתית יוצאת דופן. המלאכותיות הזאת של כניסה על ידי עשייה של מעשה למצבי תודעה לא שגרתיים, רלוונטי לכל הדתות, לכל הזמנים. מהחלטה שאני יושב במדיטציה, עד זה שאני נכנס למערה חודש ולא רואה אור יום, עד לזה שאני אוכל חומרים כאלה ואחרים, אוקיי? או צומות, להפך של לאכול חומרים. אנחנו יכולים להנדס את זה, כי זה איזשהו רכיב אורגני משלנו, ועל זה הוא אומר, בוא נשתמש בזה כמרכבה. והוא באמת מדבר על היוואסקה, אוקיי? הוא מתחיל את השיח על היוואסקה, ולמי שלא יודע, היוואסקה הוא למעשה משקה פסיכואקטיבי, מקורו באגן האמזון הסם הערבי, שבו אנחנו משלבים שני חומרים שונים, חומר אחד שנותן לנו את ה-DMT, אותו חומר פסיכדלי פעיל, במקרה של היוואסקה הצמח נקרא סייקוטריה וירדיס, אוקיי? לא צריכים לזכור את השם רק כדי להבין שהוא נותן לנו את אותו חומר פסיכדלי קלאסי, אבל נוצר מצב שבגוף שלנו, למרות שאנחנו מייצרים DMT באופן עצמאי, לכולכם יש בריאות, אנחנו מייצרים את זה בריאות, קמצוץ קטן של DMT, הסיבה שלא כולנו בטריפ כל הזמן, כי הגוף שלנו מפרק DMT מאוד ביעילות, לכן לא משנה כמה עלים שבתוכם יש DMT אנחנו נאכל בסלט שלנו, אנחנו לא נחווה חוויה פסיכדלית, אנחנו נצטרך להכניס פה עוד שחקן למשוואה הזאת, והשחקן שלנו, במקרה של היוואסקה, הוא צמח שנקרא בנסטריופסיס קאפי, שוב, לא צריך לזכור את השם, צריך רק לזכור שהוא למעשה מוציא את אותו אנזים מהמשחק, הוא מנטרל את האנזים, ואז ה-DMT פעיל וחופשי לעלות אל מערכת העצבים המרכזית ולייצר חוויה פסיכדלית. זה באמת... איך ידעו לשלם ביניהם? זו שאלה שנקראת, שאלה מוכרת, היא נקראת שאלת 80,000 הזנים, איך באמת מסורות עתיקות, ללא מה שאנחנו מכנים במקורות מדע מתקדם, איך הם ידעו לשלב חומר צמח אחד, תמים למראה, צמח שני, או יותר נכון גפן מסוים, תמים למראה, איך הם ידעו לא רק לשלב ביניהם, אלא שצריך לבשל את זה 10 שעות, ורק אחרי זה ששותים, עולה חוויה פסיכדלית. יש כמה תיאוריות שאומרות שאולי הרי כל אחד מהצמחים יש לו סגולות רפואיות משל עצמו, מפגש בין תרבותי, בין שבטים שונים, יכול להיות שהיא באמת אותו דבר, אבל אין תיעוד של הדבר הזה, זה עדיין סימן שאלה. למה זה רלוונטי לנו כאן למציאות המזרח תיכונית? כי הנה, פלא ופלא. כאן אנחנו רואים את הסייקוטריה וירדיס, אוקיי? זה הצמח האמזון, מכיל DMT. הופ, גם לנו יש גרסה משלנו לאותו DMT, והוא עץ השיטה שלנו, אוקיי? באוסטרליה גם, נכון? גם עץ השיטה של סיני, כן? אבי, תתפרץ, תמיד. מאוד מסוימת. נכון, אתה רוצה להגיד רגע משהו, אבי? קודם כל אני רוצה להגיד שאם מישהו מכם רוצה להבין משהו מלמטה, דבר שני, שיטה מאוד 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 מסוימת, האמת היא שתי שיטות מאוד מאוד מסוימות, אבל רק אחת צומחת ברדיוס של 100 קילומטר מישראל, או 300 קילומטר, זה לא משנה, ובמקרה ארץ ישראל היא הגבול הצפוני ביותר של התפוצה שלה, וקוראים לזן הזה שיטה מלבינה. אגב, זה כתוב כאן, אבל בסדר. כן, יש עוד שיטות כמו שיטת הנילוס וכולי וכולי, שמהם עושים את הגמי הרדיקל. מגניב, שיעור בבוטניקה. אבל מה אמרנו, DMT לבד לא מספיק, צריך לשלב את זה עם איזשהו מרכיב אנזים, נכון? באמזון אז בנסטריופסיס קאפי שאתם רואים כאן מימין, אוקיי, מרכיב אנזים שנקרא מאו, MAO, לא צריך לזכור את השם. לנו יש צמח מעניין שהבדואים משתמשים בו רבות לכל מיני מטרות שלנו, שבר לבן, אוקיי? שבר לבן. חרמן. או חרמן, נכון, זה באמת, זה נורא הצחיק אותי בהתחלה. היום אנשים עושים טקס של החומר הספציפי הזה, אוקיי? זה אמורה להיות חוויה פסיכדלית גם משמעותית, בריאותית היא לא מומלצת, הרבה הקאות, הרבה שלשולים, קיצר זה טריפים קשים. שימו לב, קוראים לזה גם פגנום מלשון פיגן. נכון, פגנום מרמר. אז למעשה, באופן רעיוני, אוקיי? הרעיון הוא לקחת טקסטים שבהם יש דמיון פנומנולוגי, חווייתי, שמתכתב עם חוויית ה-DMT, אוקיי, שמתאפשר לנו באמת משילוב של אותם צמחים, ולראות האם זה מסתדר או לא עם הסיפור המקראי,
זה למעשה הקו מחשבה, ולמעשה הוא מתחיל את המאמר שלו בדיון באמת על אותו עץ שיטה ספציפי. ואם נסתכל רגע מבחינה מקראית, אנחנו נראה שעץ השיטה מופיע בהרבה מאוד סיפורים, ששמים לב שהוא כאילו לא קשור לעניין. למשל בפסוקים שמדברים על הכנת ארון הקודש, אוקיי? מדברים על כסף וזהב וכולי, אתם יכולים לראות בציטוטים כאן, ופתאום עץ שיטה, אוקיי? העץ שיטה בעצם איכשהו מעץ שכביכול מאוד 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 נפוץ, איכשהו מקבל מעמד מיוחד ומגיע באמת לרמה שהוא מוזכר כאיך מכינים רכיבי קודש או אלמנטים קדושים כאלה ואחרים. ובן איש שלנו אומר, אוקיי, יש פה אולי למעשה איזשהו קישור לזה שהחומר הזה יש לו סגולות פסיכואקטיביות מיוחדות, הוא איזשהו שער תודעתי, ובגלל זה החשיבות הרליגיוזית, הדתית שלו. עץ השיטה משחק גם תפקיד אחרי בגופים סודיים, כמו סודיים, כן, הבונים החופשיים, כן, אחד מהאלמנטים העיקריים של הסימנים שהם עומדים, הסיכות שלהם זה באמת אותו עץ שיטה. זאת אומרת, עץ השיטה משחק תפקיד במהלך ההיסטוריה כאיזשהו סמל לכוח של חוכמה כזו או אחרת, שזה מאוד מאוד מעניין לראות את החיבור הזה ששנון לא סתם הביא, אוקיי? במקרה סמל שלאורך ההיסטוריה משוייך לעבודה רליגיוזית כזו או אחרת, בגלגוליו השונים מתכתב עם ידע נסתר, וגם באופן מעניין יש בו TNT, ובאמת הוא שם על זה דגש, ואז הוא הולך והוא חופר עוד, הוא שואל מה באמת מיוחד בעץ הספציפי הזה, ואז הוא מסתכל שגם בטקסטים יהודים, עץ השיטה משחק תפקיד מעניין, אוקיי? למשל בתלמוד מצוין כסוג של תרופה מסוים, בעיניי זה הרבה יותר מעניין, אוקיי? למשל חלק מהאלמנטים בתלמוד הוא מצוין כשטות, אוקיי? אולי באמת כתוכן מנטלי שאולי מבולגן, אולי שונה, אולי לא רלוונטי למציאות היומיומית, ואם באמת נזכר שהמוח עובד פי יסודות אבולוציוניים, מה רלוונטי להישרדות, יכול להיות שלראות את הכל בצבעים ובצורות, אולי יש לו חשיבות דתית, אבל לאו דווקא חשיבות של הלכה למעשה לקיום חיי היום, אבל כן הוא גם באיזושהי שטות מסוימת, אוקיי? אז שאלה שואלה, האם הדבר מרמז לשינויים פסיכולוגיים שהצמח הזה יכול לעשות? ואם הולכים ומתרחבים, עץ השיטה לא רלוונטי רק גם אצלנו, אלא גם בתרבות שכמו שאמר אבי, עץ השיטה, אנחנו הגבול הצפוני, כלומר במצרים תקף מאוד, ועל כן גם המצרים הקדמונים משחקים עם העץ הזה באופן מעניין, אוקיי? למשל, בסיפור המוות והתחייה של אוסייריס והורוס, כל פעם לפי הסיפור הספציפי, רק כדי ליישר קו, אלי מפתח במיתולוגיה המצרית העתיקה, אוסייריס סוג של אבא של אותו באמת הורוס, עם המיתוס הידוע של הורוס נגד סט, ההבדל בין לילה ויום, כל פעם קם לתחייה, מת על ידי סט, ואז באור שעולה, אז אוסייריס קם לתחייה והורג את הורוס, בעצם הגלגל הזה שמשחק תפקיד, ואיך זה בעצם מתכתב עם עץ השיטה, באמת בציורים הילוגרפיים, או באמת תחריטים הילוגרפיים, אנחנו רואים שהעץ הזה פורץ, מתוך אותו קבר של אוסייריס, אוקיי, או הורוס, תלוי באמת בגרסה הספציפית, אנחנו רואים אותו גם כאן למעשה כאיזשהו עץ החיים, אוקיי, זאת אומרת עץ השיטה משחק גם במיתולוגיה, אני לא אגיד מצרית בלבד, אבל זו לפחות הדוגמה העיקרית שלנו לשימוש או הקבלה של אותו עץ עם איזשהו סמל לחוכמה ולקדושה מסוימת, אז כנראה זה לא נשען רק אצלנו, והנה ההנחה הראשונה. הוא אומר, בואו ניקח את סיפור הסנה הבוער, ונראה איך אפשר להבין אותו מבחינה פסיכדלית. וזה מה שהוא אומר. הוא מתחיל קודם כל בציטוט, אוקיי, שיהיה עוד משהו מאוד מאוד רלוונטי, שמשה היחידי שראה את אלו מפנים ופנים, והוא מתמקד קודם כל באמת בהתגלויות השונות, בפעם הראשונה באמת בסנה הבוער, ואני אקריא, אוקיי? ומשה היה רואה צאן יתרו חתנו, כהן מדיין, וינהג הצאן אחר המדבר, ויבוא אל הר האלוהים חורבה, ויראה מלאך אדוני אליו, בליבת אש מתוך הסנה, ויראה הסנה בוער באש, והסנה איננו עוקל. זה הלב של השיח שלנו בהמשך. ויאמר משה אסורה נא, והראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה, ויראה אדוני כי שר לראות, ויקרא אליו אלוהים מתוך הסנה, ויאמר משה,
משה ומרנן. מה ההנחה כאן, אוקיי? יש כאן אלמנט ספציפי ועליו שנון מתמקד, והוא העובדה שמשה חווה את הסנה כנשרף זמן רב, ולמרות שעובר זמן רב, הסנה לא נשרף כליל, אוקיי? ואיפה הטוויסט הפסיכדלי של הדבר הזה? אוקיי? שינויים בתפיסת זמן ומרחק. דיברנו באמת שאחד המאפיינים החזקים, הבולטים, ובאמת אין אף אחד, לפחות אצלנו במעבדה שעבר טיפול בעזרת חומרים פסיכדליים, שלא יתנתק באיזשהו אופן תחושת זמן מרחב. הם שואלים כמה זמן עבר, אומרים להם עברו 4 שעות, לפעמים הם יכולים להגיד אלוהים ישמור, זה מרגיש כמו 10 דקות, אוקיי? אז בכלל כל התפיסה הזאת של זמן לשני הכיוונים, אוקיי? כמו שאמרנו 5 דקות, 5 שעות, 5 שעות, 5 דקות, אוקיי? זהו אולי לב העניין לפי שנון, אוקיי? חוויה פסיכדלית משנה את תפיסת הזמן והמרחב של משה, זה נראה כאילו הסנה בוער שעות ארוכות, אבל למעשה זה לא המצב, אלא למעשה שינוי תודעתי בתפיסה באמת של זמן. זוכרים את הסיפור על הנחשים וחיות אחרות עם המטות, נכון? שבאמת משה מגיע אל פרעה, ובאמת יש קרב בין חכמי פרעה ובאמת לליל משה. בואו נקרא את הפסקה. יבוא משה ואהרון אל פרעה ויעשו כן, כאשר ציווה אדוני, וישלח אהרון את מטהו לפני פרעה ולפני עבדיו, ויהיה לתנין, אוקיי? הופך לתנין. ויקרא גם פרעה לחכמים ולמחשבים, ויעשו גם הם חרטומי מצרים ולעתותיהם כן, וישלחו איש מטהו ויהיו לתנינים, ויבלע מטה אהרון ואת מטתם, ויחזק לב פרעה ולא שמע אליהם. הרעיון שחפץ תחת חוויה פסיכדלית הופך לישות חיה, חוזר על עצמו בטקסי היוואסקה פעם אחרי פעם. והנה אני מביא לכם ספר די מדהים. גם הפרעונים וגם משה ואהרון? כלומר, לדעתי פה בעצם נקודת המבט של המספר שרואה, או כשמועה, אוקיי? אולי בטקס פסיכדלי. הרעיון המעניין הוא, לב העניין הוא זה. מי שרוצה להוריד את הספר הזה או להזמין אותו, זה אחד הספרים הטובים ביותר בעיניי בשיח הפסיכדלי המודרני, רעיון מבריק שהתחיל כמחקר באימפריאל קולג', אנשים שנפגשים, שלוקחים איוואסקה במינונים גבוהים או מעשנים DMT, עולה הסבירות שהם יחוו חוויה פנומנולוגית של מפגש עם אישויות כאלה ואחרות, אוקיי? אמרו בואו נעשה מחקר. מה זה בין העישון והזה? מה זה? מה ההבדל בין לעשן את ה-DMT? הבדל גדול מאוד, באינטנסיביות ובמשך הזמן. כביכול יש את הסיכוי שתראי אישויות ברגע שתעשני את ה-DMT. אפרופו לשיח שלנו מקודם, זה בדיוק בשבילך. אמרו, אוקיי, בואו ניקח אנשים שנפגשו עם אותם אישויות, נבקש מהם שישבו מול ג'ימיני, ChatGPT וכולי, תבנו את הדמות, תגידו בדיוק למחשב מה ראיתם, איך הם נראו וכולי וכולי. באופן מעניין, הרבה מאוד מאותן דמויות נופלות לקטגוריות שהולכות וחוזרות על עצמם, וזה מרתק. ואחת הקטגוריות הכי נפוצות שחוזרות על עצמם זה באמת מפגש עם זוחלים. הנה חוויית היוואסקה די קלאסית, אוקיי? אמיתי, מי שלקח היוואסקה במילונים גבוהים, ראה את התבנית הספציפית הזאת. לדעתי זה אחד הסרטונים הטובים ביותר באמת של חוויה פסיכדלית תחת היוואסקה. הצבעים מאוד מאוד זהים, הפאטרנים, אוקיי? מאוד מאוד זהים, ובאמת קשה לא לחוש את תחושת הנחש / תנין, שבאה באמת יחד עם אותה חוויה. אוקיי? אם אנחנו רגע ניתן לזה את הזמן שלו, כי זה רק מזכיר לי זמנים טובים. אוקיי, יפה. לענייני. תפתחו את הספר, אתם תראו הרבה מאוד דימויים מאוד מאוד דומים, של מפגש עם נחש, תנין, או באמת משהו שעטלזי כזה בין אדם ובין תנין. הנה ציטוט יפה מאותו מחקר. ראיתי דמות, זו הייתה אישה, אבל לא אדם רגיל, לא בן אדם רגיל, ראיתי את האישה הזו בבירור, אבל לא יכולתי לראות את פניה. זה על מפגש אישויות באופן כללי, כן? כל כך רציתי לראות את פניה, והפצרתי בה, בבקשה, תראי לי את פנייך, היא הלכה קדימה, הרחק ממני, עם הגב אליי, המשכתי להפציר בה, מהר מאוד היא הפנתה את ראשה לאחור, לעברי, זה היה כל כך מהיר שבקושי יכולתי לראות כלום. הדבר היחיד שזיהיתי היה חיוך, היא חייכה אליי בצורה שהיא גם מטיבה וגם מעט מלגלגת, כאילו כדי להצביע על כמה קטן אני כבן אדם, ואז היא המשיכה ללכת כשרק הגב שלה מופנה אליי.
הסיבה שהבאתי את הציטוט הספציפי הזה, בגלל האלמנט הנוסף, המפגש האלוהי הנוסף של אלוהים ומשה, שמתבטא בציטוט הבא, מתוך ספר שמות, מעמד הר סיני, אני מניח שכולנו זוכרים את הסיפור. ואמר אדוני אל משה, גם את הדבר הזה אשר דיברת אעשה, כי מצאת חן בעיניי, ואדעך בשם, ויאמר, הראני נא את כבודך, ויאמר, אני אעביר כל טובי על פניך, וקראתי בשם אדוני לפניך, וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר ארחם, ויאמר, לא תוכל לראות את פניי, אוקיי? הנה זה מתכתב לנו, כי לא יראני אדם וחי, ויאמר אדוני, הנה מקום איתי, וניצבת על הצור, ויהיה בעבר כבודי, ושמתך במקרת הצור, ושכחתי כפי עליך עד עברי, והסרתי את כפי וראית את אחוריי ופניי לא יראו. כלומר הטשטוש הזה בין החוויה האם משה רואה דבר או לא רואה דבר, מאוד מזכירה באמת את החוויה החמקמקה הזאת תחת היוואסקה או תחת DMT, שברור לנו שאנחנו רואים דמות, אבל אנחנו לא בטוחים מה טיב פניה, זה לא תמיד ברור, זה די כמו לנסות לתפוס עשן. ובאמת שואל את עצמו שנון, וביחד איתו אנחנו, כיצד יכול לאלוהים להיות גם פנים וגם גב? הוא אומר פנים, ומאחוריי הוא הולך פה רגע לרמב"ם, ואומר שזה מתייחס לרמות גבוהות או נמוכות של עבודת השם, של מפגש באמת עם השם. שלא מצא כאמור דרך הסתכלות אחרת, שהיא כמובן דרך חוויית האיוואסקה באמת עם המפגש הזה, עם אותה דמות, שספק יש לה פנים, ספק אין לה פנים. והנה הוא מביא אותנו באמת אל מעמד הר סיני, כדי לבחון באמת האלמנטים האלה ביותר בבירור. אנחנו נראה פה שיח על התארות, שמאוד רלוונטי לטקסי האיוואסקה השונים, אנחנו נדבר על אור בהיר וחזק, כמאפיין עיקרי באמת, כמו שראינו קודם, והפחד מהמוות, אוקיי? כמו למשל מי שרואה את פני אדוני, לא זוכה לחיות לאחר מכן. ויאמר אל העם, יהיו נכונים לשלושת ימים, אל תיגשו אל אישה, זה דבר ראשון שאנחנו צריכים לזכור. ויהי ביום השלישי, ואת הבוקר, ויהי קולות ברקים וענן כבד על ההר, וקול שופר חזק מאוד, ויחרד כל העם אשר במחנה. ויצא משה את העם לקראת האלוהים, בין המחנה, והתייצבו בתחתית ההר. והר סיני עשן כולו, מפני אשר ירד עליו אדוני. באש, ויעל עשנו כעשן הכבשן, והחרד כל ההר מאוד. ויהי כל השופר הולך וחזק מאוד, משה ידבר ואלוהים יעננו בקול. וירד אדוני אל הר סיני, אל ראש ההר, ויקרא אדוני למשה אל ראש ההר, ויעל משה, ויאמר אדוני אל משה, רד העד בעם, פן יהרסו אל אדוני לראות, ונפל ממנו. ונפל ממנו. התארות של 3 ימים, כל מי שילך לעשות טקס איוואסקה מסורתי, יתבקשו לפחות לשבועיים, לא לגעת, לא לאונן, לא כמובן להיות במגע עם בן או בת הזוג המיני שלכם. זאת אומרת, ההתארות הזאת חלק אינטגרלי. בעיניי יותר מעניין, זה באמת להתמקד על אותו מפגש עם האור, שהוא אחד המאפיינים הפסיכדליים הקלאסיים, בטח ובטח לאיוואסקה, אוקיי? ואם אנחנו נראה פה באמת את אותו מפגש, ועכשיו זה מציטוט של הכאן ועכשיו, אנשים שעושים איוואסקה נוכל לראות, למשל, מולי היה מקור אור מבריק ביותר, כמו פנס רב פנים, ידעתי שאם מסתכל ישר קדימה, אתמוטט ואולי אמות. כך סובבתי את ראשי. במהלך החוויה הזאת הרגשתי כאילו אני מאבד את תחושת העצמי שלי ואת יכולת הזיכרון. אותו מפגש עם אור מזכיר לנו עוד ציטוט מעניין, שבטעות על ידי מיכאלנג'לו, ובאמת יוצרים מימי הרנסנסים הבאים, תרגמו את קרן האור שיוצאת מאור פני משה, באמת לקרניים באופן מילולי, כן? אבל לצורך העניין, ויהי וירד את משה מהר סיני, ושני לוחות אלו ביד משה, וירדתו מן ההר, ומשה לא ידע כי קרן אור פניו בדברו איתו. ויראה אהרון וכל בני ישראל את משה, והנה קרן אור פניו, ויראו ניגשת אליו. כלומר, הפנים זוהרות, הפנים עם צבע אינטנסיבי, באמת חוויה אקסטטית שמאוד מתכתבת באמת עם השיח האיוואסקה. האלמנט האחרון שבעצם עושה לנו איזשהו קישור, הוא למעשה החוויה הזאת של המפגש עם סוג של מוות. נפגשנו עם איזשהו דבר אלוהי גדול טרנסנדנטי, לפעמים יש תחושה באמת כמו שהסתכלנו על זה קודם, ההתפוררות הזאת של האגו, אנחנו הולכים ומתמוססים, בין אם זה התפרקות אגו פנימית ובין אם החיצונית. וכאן מגיע לשיחה שלנו חוקר ישראלי מבריק בשם יוני דוד, דוקטור יוני דוד.
דרך אגב, אבי דתי, אתה תרצה לדבר איתו, כי יוני דוד, גם מיכאל, גם אתה באמת חוקר את אותם נושאים באופן ככה מאוד מאוד מדש, אז שניהם, אתם עושים את זה ביחד, אז על אחת כמה וכמה. מיכאל, אתה רוצה רגע להגיד על הדמיון הזה בין, על החוויית האיוואסקה בחברה החרדית רגע? כן, זה מחקר שלי ושל יוני על חרדים שמשתפים טקסי האיוואסקה, אז זה מעניין, גם יש הרבה מדברים על חוויות של בית המקדש, חוויות כהניות, חוויות של כזה דאונלוד של ידע כהני, וגם כאילו הוא יותר מתעסק בחוויות, ואותי יותר מעניין כזה השפעות ארוכות כבר, אז הם מדברים, כאילו זה מעניין, מדברים על זה שמצד אחד הם פתאום חווים איזשהו כזה חיבור יותר ישיר לאלוהים ולמצוות, וכאילו איזושהי התרגשות גדולה יותר וכזה לקיים מצוות ולעשות דברים, וכזה איזשהו חיבור אחר ליהדות, ומצד שני הם פתאום מבינים שהחרדיות היא רק זרם בתוך היהדות, והיא לא כאילו היהדות האמיתית והיחידה, הם כן הרבה פעמים כזה דווקא רואים את זה עם הרבה כבוד, אבל עדיין זה מצטמצם למסורת ולא להיהדות, ואז גם יש איזו פלואידיות שנכנסת, זה כזה בגדול. זה סופר מעניין ויאללה, קדימה לפרסם. היית גם במחקר הספציפי הזה על חוויית מוות ולידה מחדש? זה גם? זהו, זה בגלל. אוקיי. אז יוני דוד מעבר לעבודה עם מיכאל, חוקר האיוואסקה כבר כמה שנים, והוא ניסה להבין מדוע חוויית המוות והלידה מחדש רלוונטית בהקשר הטיפולי, בוא נקרא לזה ככה. כלומר, אנשים שחוו את אותה התפרקות אגו, התמוססות אל עבר משהו המשכי שאין לו התחלה ואין לו סוף, למה זה מקושר עם רווחה פסיכולוגית כל כך משמעותית שכבר אנחנו נראה מהי. בטח שמעתם על חוויית מוות קליני, נכון? וגם שמעתם שבדרך כלל אנשים שחווים חוויית מוות קליני, לאחר מכן יש שינוי פסיכולוגי אדיר, יותר ריכוך ושינוי סדר העדיפויות בחיים, והירגעות אל תוך הנושא הזה שנקרא מוות, כן? אז יוני אמר בואו ניקח את זה וננסה להבין באמת מה קורה שם מבחינת הלקיחת האיוואסקה, אז זו באמת אותה חוויה של פירוק אגו, בין אם היא חיצונית, בין אם היא פנימית, נקראת כמוות. אדם שמתורגל בחוויה הפסיכדלית יודע ברגע הזה לשחרר, כלומר להתמסר לחוויה, לתת להתפוררות הזאת, לקחת את קדמת הבמה, ובאמת ברגע שמשחררים, ואנחנו רואים את זה במחקרים פעם אחרי פעם, ברגע שנבדקים מצליחים לא ללכת מכות עם החוויה הפסיכדלית, ולמעשה מתמסרים, באמת ההצפה הרגשית שמגיעה עם זה היא עילאית, באמת עילאית. זה מגיע באמת עם תחושה של קבלה והשלמה מאוד מאוד גדולה, אבל אז החומר מתחיל להתפוגג, זאת אומרת, תפיסת המציאות הולכת וחוזרת, חוזרים לכאן ועכשיו, כל המסלול הזה הוא באמת מה שמסומן כמוות ולידה מחדש. ובאמת, כמו שאמרנו, זה מגיע עם רווחה משמעותית, אבל השורש שלה הוא ההפנמה שהכל ארעי, הכל חולף. כולנו יודעים את זה ברמה הקוגניטיבית, תחשבו איזה כלי אדיר זה, שכל מצוקת חיים שאתם נתקלים בה, יש לכם לא רק הבנה קוגניטיבית, אלא גם התמסרות רגשית, או הבנה רגשית, או הבנה בכל אחד מהשכבות השונות של ההוויה, שהדבר הזה יחלוף, שלא צריך להילחם בכל דבר, אפשר להרפות ולשחרר מהדבר עצמו. זה מה שעוזר בפוסט-טראומה, לשחרר את החוויה? זאת במחקר, אני יכול להגיד לך שחלק מהנבדקים שלנו בהחלט אנחנו מנסים, בגלל זה אנחנו נותנים מינונים גדולים, אנחנו רוצים שהם יתפרקו, נגיד יש שיחה שאנחנו, כאילו יש הרצאה שנקראת להתפרק מחדש, זה בעצם כל הטיפול שלנו בפוסט-טראומה, כן, אנחנו רוצים חוויה של פירוק כלשהי, אנחנו יותר רוצים גיבוש של פרספקטיבות נוספות, זאת אומרת, אנחנו די מאמינים שכמו שראינו את התיאוריה הקודמת, חיילים מגיעים לטיפול עם אמונות מאוד נוקשות, מי הם ומה הם, אנחנו רוצים לרכך את זה על ידי הישענות על החוויה הפסיכדלית שנותנת הרבה פרספקטיבות לחוויות. זה בעצם המקור הטיפולי שאנחנו רוצים להגיד, אבל גם זה. כמה דברים יותר פשוטים, לא פוסט-טראומה, כמו תחושה של אני לא מספיק טוב, או מה יגידו עליי, או נטישה. כן, למשל במחקרי דיכאון, שהיום כבר יש המון, כן, הרעיון הוא של לשנות פרספקטיבה, להגמיש למעשה מודלים קיימים, מנגנונים קיימים, שכפי שראינו עם אותם אשליות אופטיות, פשוט ברמה יותר גבוהה, זה מתרכך, אפשר לראות את עצמנו בכמה זוויות, ועל כן אנחנו מבינים שהנרטיב שאנחנו הולכים איתו בעולם, הוא לא אדון, הוא משרת, אנחנו יכולים להיאחז בכמה, אם אנחנו מתרגלים, מי שיעשה חוויה אחת, אני חושב שזה נגמר הסיפור, יש כאלה שלגמרי כן,
לרוב באמת צריך להמשיך לעבוד. אז באמת אנחנו מנסים, אני חוזר רגע לעניין, הרעיון הוא להפנמה הזאת של הקול הראי, לשחק תפקיד חשוב, ובאמת אנחנו רואים את ההפחתה של הפחד מהמוות, ובאמת ההפחתה עם ההימנעות של נושאים שקשורים למוות, מאוד רלוונטי, באמת עם פוסט-טראומה, ההימנעות עצמה, אנחנו רוצים לצמצם אותה, ובאמת ההירגעות לתוך תובנה שהמוות בסופו של דבר כי מן הפשלמה והתרככות לתוך המצב הזה של קבלה, אולי כאחד האלמנטים הכי יסודיים של חרדה קיומית שכולנו נושאים ברמה כזו או אחרת. הנה לנו ציטוט מתוך המחקר של יוני, כן? דרך טקסים שבהם אתה פשוט צריך לסבול את הלילה ולעבור את כל זה, אז במיוחד שם, כמו בחיי היום יום, אתה מגיע להבנה שהבוקר יגיע, למסקנה שבסוף זה יעבור, הכעס הזה, הפחד, כולם יעברו, כמו כל דבר אחר, כמו יתוש שמזמזם במהלך מדיטציה, כמו להיקלע לתחתית הבור, אבל מאוחר יותר לרקוד משמחה. אתה מבין שהכל הראי. אפשר להגיע לשם דרכים אחרות בהחלט, אבל האיוואסקה פותחת לך את הדלת להבנה שהכל חולה. זה באמת אחת מהתובנות של איך באמת אפשר להבין את הסיפור המקראי באיזושהי חוויה של התפרקות מסוימת, בנוכחות של אור גדול, אמת גדולה שהיא מעל ומעבר תפיסת זמן. כשאני אומר, אוקיי, לא רק בסיפור הסנה הבוער או מעמד הר סיני, הוא הולך ומסתכל, אוקיי, אמנם הסיפורים הבאים שאנחנו נזכור הם לאו דווקא קשורים לשבר הלבן ולעץ השיטה, אבל לשימוש שאולי היה קיים בתקופת המקרא לחומרים כאלה ואחרים. והוא אומר באופן המעניין הבא, ומתמקד באמת בסיפור של רחל ויעקב, על אותו שיח הדודאים, זה שיח הדודאים, זה שיח, נכון? שיח לגמרי. והוא נותן לנו את הציטוט הבא, והוא אומר, בואו ננסה רגע להבין מה הולך פה ולגזור מזה משמעויות לחשיבות באמת של אותם צמחים מעניינים, שעוד נבין אם יש להם סגולות פסיכואקטיביות או לא. וירא אדוני כי שנואה לאה, ויפתח את רחמה ורחל הכרה, ותראה רחל כי לא ילדה ליעקב, ותקנא רחל באחותה, ותאמר אל יעקב, הבא לי בנים, ואם אין מתה אנוכי. זה חשוב לקונטקסט שפה יש מצב שרחל כל כך מקנאה באחותה לאה, שהיא עם ילדים אין ספור, ולרחל אין עדיין ילד משלה מיעקב. וילך ראובן, הבן של לאה ויעקב, בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה, ויבוא איתם אל לאה עמו, ותאמר רחל אל לאה, תני לי מדודאי בנך, אוקיי? מבקשת את אותם דודאים, אוקיי? בואו נראה עד כמה חשוב הדבר, ותאמר לה, המעט קחתך את אישי, ולקח גם את דודאי בני, ותאמר רחל, לכן ישכב עמך הלילה, הכוונה לבאמת יעקב, ישכב עמך הלילה תחת דודאי בנך. כלומר, תני לי את הדודאים, תני את יעקב. לא משנה עד כמה אני צריכה אותו כל לילה כדי להיכנס להיריון, הדודאים האלה כל כך חשובים, תני לי אותם, קחי את יעקב ללילה, הדודאים האלה חשובים לי מאיזושהי בחינה מסוימת. אוקיי? ויבוא יעקב מן השדה בערב ותצא לאה לקראתו ותאמר אליי תבוא כי שכר שכרתיך בדודאי בני וישכב עמה בלילה. שנון אומר אוקיי, יש פה צמח, דודאים, אוקיי? שבאנגלית נקרא מנדרגורה, נכון? מנדרגורה, אוקיי? או מדריג. נכון, מעניין, יפה מאוד. ואז באמת שואל את עצמו פרופסור שלנו, מה הסיפור, אוקיי? איך יכול להיות ששיח תמים למראה, עד כדי כך חשוב, כדי לעשות החלפה של בעל ברגע שאני כל כך רוצה להיכנס להיריון. ואז באמת צריכים לשאול את עצמנו מה מיוחד באותו שיח הדודאים, וכן, ובוא אבי אולי אתה תוכל ככה להרחיב, כי אני אמנם קראתי שיש לו סגולות פסיכואקטיביות כאלה ואחרות, אז בואו רגע תרחיב אותנו. דתורה זה הבן דוד. אז בדתורה וגם בדודאים וגם בהנבן וגם בהרבה צמחים ממשפחה שקוראים להם סולניים, שהם גם המשפחה של עגבנייה, פלפל, חציל וכולי וכולי וכולי, יש המון אלקלואידים. ספציפית בדודה, ככה קוראים לזה, לא דודה אלא דודה, והסיבה שקוראים לזה רפואי, זה בגלל שכבר בעת העתיקה זה שימש כתרופה, ובהקשרים רפואיים,
ולמה אני אומר את זה? בגלל שאחד מהחומרים הפעילים ביותר שיש, גם בדטורה וגם בדודה, וגם בבני דודים האחרים, אז קוראים לו סקופולמין, והוא חומר מרדים. אבל לא רק את החומר הזה יש בו. יש גם ארמלה שם, לא? יש גם היופציאמין, ככה קוראים לזה, זה בעצם על שם החומר הזה, אז נקרא אותו הנדיין, וגם אטרופין. מה זה אטרופין? אטרופין זה, אנחנו מכירים את זה במלחמת המפרץ. מאלה שנותנים את הזריקה. נותנים את הזריקה כי זה בעצם האנטידוט לגז עצבים. וברגע שאנחנו מדברים על עצבים, אנחנו כבר מבינים מה הקשר לנוירולוגיה. אז שלושת החומרים האלה הם בעיקר, וכמובן קוקטייל שלהם, אז גורמים בעצם לדיסוציאציה, אז כן, זה כן קשור בצורה... אז יפה, דיכאון של אין לי ילדים, אפשר לפתור בעזרת... בדרום אמריקה, אז המתכון שאני שתיתי של איוואסקה, הוא משלמים מעט מגם... כן, גם אני מכיר שיש שם ארמלה כמו בליסטיופסיס קאפי, יש שם את אותו עניין. מעניין, נעבור לסיפור הבא. עץ הדעת. קלאסי. יפה. אז ככה, הוא אומר יש פה כל מיני דמיונות מעניינים. אני רוצה לתת מעבר לעובדה שהרבה מאוד, נכון, חומרים אנתיאוגנים, לקחנו והכנסנו דעת, אנחנו מעוררים את האלוהים מבפנים ככוח, כידע עליון. שימו לב לדבר הבא, וזה אני בטוח שהוא שמע בפרו, כי גם אני שמעתי את הסיפור הזה. יש באמת 1,000,001 סיפורים איך הגיעה איוואסקה לעולם. שימו לב לדמיון הבא, אוקיי? תראו, יש שבט שנקרא טוקאנו, והשבט של הטוקאנו אומר דבר כזה, בהתחלה היה מבול גדול שהציף הכל, אוקיי? והגיעו 7 חכמים והביאו לנו את האיוואסקה, סיפור אחד. סיפור שני, שבאמת סוג של מלחמת שבטים כוללת, ורק לאחר מכן האיוואסקה באה כדי לפשר על הדברים, ובאופן מעניין, לפני באמת קבלת האיוואסקה, מצב של הרמוניה עם הטבע, כל צרכי ההישרדות הבסיסיים שלהם סופקו בקלות, ויוכלו לשוחח עם בעלי חיים, אנחנו רואים איך הסיפור המקראי אולי מסתדר עם העניין הזה, כלומר יש פה דמיון שאני לא מצליח להישאר אדיש לדבר, לא כי אני אומר שהוא מסמל איזשהו דמיון, אלא משהו פסיכולוגי על הצורך לראות באיזשהו סקרמנט, באיזשהו חוויה, אובייקט, יהיה אשר יהיה, שמסמל איזשהו מעבר ממצב הרמוני מושלם למצב שעכשיו אתה צריך להשתמש בדעת שלך על מנת לשרוד. זה באמת חלק מאוד מאוד מעניין, של האם באמת אותו שיח, אותו שילוב של צמחים באמת יכול להביא לנו איזשהו מיקוד כזה של כרגע לקחתי חומר שיש בו ידע עליון. זה כבר יצאתי משם, כן? זה רק כדי להיזכר שוב שבמקרה יש לנו הרבה סיפורים פנטסטיים כמו סיפור מרכבה, כן? נכון? כולנו אני מניח מכירים מיחזקאל, כל התוכן של סיפור מרכבה יכול כמובן להסתכם לנו, וככה אני אעביר את זה מהר, אני מניח שכולנו מכירים בכל תאר סיפור מרכבה, עם הלהבות ודמות האלוהים על כיסא וחיות, מפגש עם אישויות כאלה ואחרות, אנחנו מביאים אותנו שוב באמת לחוויה הפסיכדלית על כל 7 מאפייניה, ולפי דעתי יש לו משהו לשנות, יש לו איזשהו קייס, ואנחנו באמת נסיים, גם סתם בשביל השעשוע האינטלקטואלי זה ראוי בעיניי, ניתן לנו איזשהו סיכום קטן. אוקיי? אז שוב, אנחנו חוזרים בעצם לחשיבות של מעבר לתיאוריה הספציפית, כן או לא. המערכת היחסים שיש בעיניי, זה מה שאני לוקח, המערכת היחסים הזאת שיש למדע כביכול יבש, עם באמת אותם חומרים שנתפסו על ידי מסורות אחרות כמאגיים. זאת אומרת, האם אנחנו באמת רוצים לפרק את הדבר הזה עם המסורת שמגיעה עם זה, כדי להבין את הסגולות הייחודיות של אותם חומרים. אז באמת, זה מאמר אדיר, אני ממש קריא, כן, הוא לא מדעי כבד, הוא כמו לקרוא סיפור טוב ומעניין, מאוד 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 מומלץ, וכן, הוא מספיק אמין בשביל לשים את הדיסקליימרים, ועם זה אנחנו גם נסיים, שהוא אומר, זה ספקולטיבי לחלוטין, אבל הדמיון הזה בין הכתבים,
בין מה שאנחנו מבינים על החוויה הפסיכדלית על רבדיה הנוירולוגיים, שווה באמת את הקשב שלנו, ולפחות הקשב שלנו לשעה וחצי האחרונות. אז כן, אז המון תודה וסופר שמחתי, ובאתי להיות לא מבין, כי נראה לי כולם פה מבינים ברמה שאפשר דיון ממש טוב ונעים. אני רוצה להוסיף כזה מין השלמה למאמר של בני שנון, יש בריק שטרסמן ספר שיצא לפני איזה 7 שנים, שנקרא DMT The Soul of Prophecy, ריק שטרסמן בשנות ה-90 עשה מחקר עם DMT על אנשים, וכזה תיעד את החוויות שלהם, ואז כזה יותר מ10 שנים אחרי, הוציא את DMT The Soul of Prophecy, ועושה שם ממש השפעות מאוד מאוד מדוקדקות בין חוויות DMT של אנשים במחקר שלו, לבין תיאורים של נבואה מהתנ"ך, וכאילו הוא בונה שם מהלך מעניין, הוא סוג של כזה ממשיך כזה את התזה של שנון בצורה מעניינת. השבוע המנהל מעבדה שלנו שהוא סחי לחלוטין, לא ניסה אף פעם פסיכדלים, הוא שאל, דיברנו קצת על DMT, שהיום אפשר לעשות וייפינג של DMT, זה מגיע עם עט כזה, והוא ניסה שאני אסביר לו מה ההבדל באמת בין חוויית DMT וחוויית LSD, כי בכל לפי מה שהוא מכיר, כי זה השפות, זה יושבת על כימיקלים דומים, מולקולות דומות, אני אעמוד כאן. למה? כי אני מסתיר? יש פה כזה. היי, יש פה אנשים כאילו. אוקיי. סליחה. אז ככה, סחי לחלוטין, וניסה שבאמת נסביר איך יכול להיות, כי באמת תמיד מצמידים, בכל המחקרים האחרונים, מצמידים תמיד DMT, LSD, אותו דבר. נשאל מה ההבדל. ואני חושב שבאמת ההבדל, כמו שבאמת מיכאל אומר, זה החוויה החזיונית, כן, נקרא לה חזיונית, נבואית, אם אנחנו מאמינים שזה הולך לנבא משהו בעתיד, אבל התחושה הזאת שבאמת נכנסים אני לא אשתמש במילה למימד אחר, כי אני לא מאמין שזה מימד אחר, אני מאמין שזה תעתוע, אני מאמין שזה תעתוע, כן, זה העולם שממנו אני מגיע, ומשם אני מרגיש יותר בנוח מהמקומות האחרים. לא שאני אומר שזה לא, כן, פשוט אגנוסטי, אני אומר שלפחות זה מרגיש לי יותר יציב מהתיאוריות האחרות. באמת הכניסה הזאת למין, שהמציאות פשוט מתפרקת ונבנית מחדש בהתאם באמת למורכבות גיאומטרית, לתפאורה שהיא קלירלי הרבה יותר מרגישה כחלום מאשר לכל דבר אחר, המוחשיות של הדבר, בניגוד למשל ל-LSD, שאנחנו בטח מכירים, תריות שבאמת על אותה תשתית של מציאות חיצונית רואים עיוותים בעניינים. יש גם אנשים שרואים באמת חזיונות ואלמנטים כאלה תחת LSD ותחת פטריות, אבל זה הרבה יותר נדיר. יש הרבה יותר סבירות שבאמת ייכנסו למצב חזיוני עם DMT, ובעיניי זה בעצם לב ההבדל ביניהם. למה באמת דמיון כל כך גבוה במולקולות הוא שקול לדמיון פנומנולוגי כל כך רחב? יש הרבה תיאוריות, ה-DMT הוא אנדוגני, כמו שאמרנו, אנחנו מייצרים אותו בגוף, יכול להיות שהוא עובר את המחסום הזה של דם מוח בצורה הרבה יותר מהירה, ואז יש סוג של התקפה מאוד אינטנסיבית של רצפטורים ספציפיים שנמצאים באופן מעניין גם באזורי ראייה אצלנו, אבל כן, אנחנו נכנסים לחוויה אמרסיבית מאוד מאוד סוחפת. אולי הוא משתחרר בלידה. זה תמיד אחת מהתיאוריות שהן סודו מדעיות קצת, בדרך כלל מדברים על זה לא בלידה אלא במוות, באמת אולי הדמיון של חוויית מוות בלידה מחדש נובע באמת מאיזושהי הפרשה של DMT. אם תפתחי כזה יוטיוב כולם יגידו כן זה הוכחה, כי מצאו בעכברים שמתי שגורמים להם להתקף לב רואים ספייק של DMT ברגע המוות, אבל זה קצת שרלטנות, כי יש ספייק לכל מולקולה קיימת, מסרטונין, דופמין, אצטילכולין, כל הנוירוטרנסמיטרים, כל המוליכים העצביים קופצים, אז אי אפשר לבוא ולבודד את זה. לא, יש פה עניין מעניין מאוד. החוויה של סף מוות והאיוואסקה היא קצת שונה, היא דומה, אבל היא קצת שונה. לא, הסף מוות היא חוויה מאוד מאוד דומה, אבל בסף מוות יש לך קפיצה של כל הנוירוטרנסמיטרים. הכל? כמעט הכל, כן. הם תמיד, רוב החוויות שהם מספרים את זה, זה החוויה הזאת, שהם נמצאים במין... אור גדול. נכון, הדמיון... אז השאלה אם הם באמת באזור גדול, או שזה פשוט המוח, עושה מין תעתוע. טוב, זה שאלת השאלות. תלוי את מי שואלים, אנשים עם גישה פחות
אבל נגיד, אנשים עם גישה יותר, אולי אפילו, יותר מתכתבת עם מה שהמדע עדיין לא יודע להגיד, והם נותנים לזה משקל, ואני חושב שהמשקל הזה הוא לגיטימי לחלוטין, כל עוד לא נפתור את הבעיה הקשה של התודעה, ולא מבין מה זה תודעה. אז זה לגיטימי לחלוטין לחשוב גם את הדבר הזה, שיש מציאויות נוספות, ורק צריך מפתח מסוג מולקולה ספציפית, איזה DMT, איזה מולקולות אחרות, אבל כן. אבל מי שיגיד שהדמיון בין חוויית המוות הקליני לדמיון של היוואסקה, נובע בגלל DMT, ועל כן DMT מופרש במוות, זה כבר שרלטנות, זה לא לספח את התמונה המלאה. יכול להיות שזה חלק מהתמונה, אבל תדעי שיש ספייקים בכל הדירות. אנחנו לא נותנים לעובדות לבלבל. לא בסדר. בלידה זה מחקר יותר קשה, צריך לבקש אישור מהאימא שתסכים חברו אותה. לא, שיקחו את העובר, יחתכו אותו באמצע, ויבדקו עם מולקולות כאלה ואחרות, נמצא. אז אנחנו, תיאוריה חמודה, אבל לא נוכל לבדוק אותה. זהו, אחלה, שאלות, מחשבות, כן, בטח. הערה קטנה ושאלה לי מעניינת. קודם כל הערה קטנה לגבי מה שאמרת על הבונים החופשיים, הם באמת מאמינים שהעץ שתחתיו נקבר, כאילו הארכיטקט הגדול, שמת וגם לתחייה, שכל בונה חופשי עובר כחניכה, כהמחזה מחדש, עד תחת עץ השיטה. מאוד מעניין זה שהם יבנו את המחקר של ריק סטרסמן. זה לא ידעתי. איזה יופי. הסקוטיש רייט בארצות הברית. עכשיו, השאלה שעלתה לי האמת, הייתה שאמרת שזה מאוד מפעיל חלקים מאוד מתקדמים במוח שלנו. שם מתחילת הפעילות. שם מתחילת הפעילות. מתחילת הפעילות, זה תגובת שרשרת, זה הולך, זה מגיע כמעט לכל אזור. אבל שם מתחיל למטפל. כי באמת עניין אותי איך שזה משפיע על זה, כי ממה שאני קראתי, יכול להיות שזה לא נכון, אבל זה שאחת הסיבות שצמחים מסוימים יש בהם את החומרים האלה, זה כדי להרחיק מזיקים, חרקים, ויש להם כנראה את אותם, כן, מה שבמערכת העצבים נורא דומה, שגם כן, אבל אצלנו, אם זה מפעיל דברים הרבה יותר מתקדמים, אולי שולל את התיאוריה הזאת. אני לא יודע, אנחנו נצטרך ביולוג ובוטניסט וזואולוג לדבר, אז אני לא יודע. מה שאני יכול להגיד זה אולי כזה שווה לחדד כזה את העניין מפעיל, כי זה מפעיל הרבה, מה זה מילה מפעיל? זה בעצם משנה פעילות, זה נקרא אנטרופיה מוחית, מה הכוונה? כלומר מידת חוסר הוודאות של איזה אזורי מוח יעבדו בצורה טמפורלית עם אזורי מוח אחרים, זה הולך ומתרסק, זאת אומרת היכולת שלך לזהות מה ידבר עם מה בשפה המקצועית, הולכת ונהיית קטנה יותר, ועל כן אנחנו גוזרים מזה שאזורי מוח רבים יותר מדברים עם יותר אזורי מוח אחרים, ועל כן יש לך שם מה שנקרא דיקאפלינג, אוקיי? כי באופן טבעי מערכות מוח ספציפיות עובדות עם מערכות מוח ספציפיות אחרות, תחת החלטה פסיכדלית זה כולם מדברים עם כולם, קצת כמו, יש תמיד את הדוגמה היפה של חוקר שקוראים לו קארט האריס, אומר תחשבו על זה כמו מסיבת חברה, בהתחלה לפני שהם נכנסים חומרים למסיבה, כל יחידת המחשוב עם יחידת המחשוב מסתובבת, והשיווק עם השיווק, נכנס הכל כולם, פתאום משתחררים ומדברים עם כולם, אז זה פחות או יותר כדי להבין את החוויה המוחית תחת הפסיכדלית. זה המקור לסנסטיז'ה, לערבוב חושי, נכון? אזורי ראייה מדברים עם אזורי שמיעה ולהפך. רק אחרונה, אני לא רוצה להרחיב, אני ארצה... לא, בטח, זה ממש מעניין, דבר. לגבי אנתאוגנים בתנ"ך, משהו שאני באופן עצמאי המון שנים מסתכל עליו, אני רק אולי הייתי מחדד את ההבחנה, שאני חושב שיש אנתאוגנים שהם, שזאת הבחנה נורא ידועה בחקר המקרא, יש אנתאוגנים שבאמת מאפיינים את ממלכת ישראל, וכאלה שמאפיינים את ממלכת יהודה, וזה קשור בגיאוגרפיה אחת יותר דרומית ואחת יותר צפונית, זאת אומרת קשור בעצים המקודשים שלהם, ושבית המקדש נבנה בהתאם להנמכת מעמדו של האנתאוגן הקדוש של ממלכת ישראל. שהוא מה? שהוא יותר קשור בעצים כמו עצי הארזים, או עלונים מסוימים, שעל השורשים שלהם הם מבחוזים בדעות מסוימות. אמנית הפלדרינה או אמנית אפילו פטריה שיש בה פסילוסיבין, למרות שהיא לא פסילוסיב, אלא שם אחר שאני יכול כמובן לבדוק מהו, אבל
היערות של העלונים או של המחתניים באופן כללי, מחתניים ועלוניים באירופה הצפונית ובאמריקה, שם בעצם צומחות פטריות פסיכדליות, ויש סיכוי שבעידן הקרח האחרון, אז המזג אוויר בים התיכון היה מתאים מספיק כדי שהם יגדלו גם פה, ולכן בעצם כל התיאוריה הזאת על פטריות פסיכדליות, היא מחזיקה מים, למרות שהיא נפסלה בשנות ה-70 על הסף. צומחת באזור הבשן, בגולן, אני אפילו יצא לי לראות אותה. אבל גם אתה נראה שאומרים על עץ הדת, העץ אשר בתוך הגן, גן העדן בעצם ממוקם על בית המקדש, ובעצם הבית הפנימי הוא עשוי מארזים, שזה כנראה קשור באינטרגן לנקודה של מלכות ישראל, אבל הוא לא הקדוש ביותר, עץ השיטה שנמצא יותר בדביר, בקודש הקודשים, שם גם מזבח הסמים והארון הברית שם עשוי באמת מעץ השיטה. אז אני לא ארחיב על זה, אבל זה באמת... למה תרחיב? זה מרתק. אמיתי. אני חייב לומר, אז אני עשיתי בעצם ניתוח סמנטי בהשראת מה שיודעים היום על LLMs, שמודלים של שפה עובדים, כי מילים מסוימות מקבלות, גוזרות המשמעות שלהם לא מאיזושהי משמעות אינרנטית, אלא מהיחס שלהם לכל שאר המילים במודל. ולכן אם אני מסתכל על הטקסט, ואני לוקח משהו כמו עץ הדת, אני מנסה להבין מה מערכת היחסים שלו עם מילים אחרות בטקסט, ואני מאמין שהמערכת היחסים של המילה הזאת עם שאר המילים בטקסט משקפת מערכת יחסים סימביוטית אקולוגית, ומערכת יחסים סימפטומטית. וכשאני מסתכל על העלונים, בבית ספר בראשית, כשאברהם נכנס לארץ, אני רואה מערכת יחסים מאוד מעניינת, קודם כל סימפטומטית עם ענקים, עם שינוי תפיסת המרחב, שמאפיין אמנית הפנתרינה שצומחת אליהם, זה בגלל שהממרה, האמורים נתן לו את העץ, והאמורים נחשבים עם של ענקים כעלוני הבשן. ושתיים, כל העלונים האלה מתוארים כחלק מפולחנים של אורקלים, אלון מורה, אלון צעננים של דבורה. אלון צעננים, אלון מעוננים, זה הכל מילים שקשורות בניחושים, לכן גם אני חושב משחק מילים עם הנחש והניחוש והקשר לעץ. אבל יש כאן הנחת מעמדו של עץ הדת, בגלל שהוא כנראה היה העץ המקודש של מלך ישראל, והעלאת מעמדו של עץ החיים, עץ השיטה. איזה, וואי, זה מעניין. זה ממש תמצית. טוב, יאללה, הרצאה הבאה שלך, אני מגיע. זה ממש מעניין. במיוחד הקשר בין, היחסיות בין אותם באמת מושגים ספציפיים שמתכתבים עם אותם מושגים. שמע, אמן, זה יופי. נייס. אני אסיק לו לבני שרן שהוא לקח, שעושה 160 נושאים. אני באמת, אני חושבת על ה... כאילו, אם היה לזה משהו... אני מכיר אנשים שעשו, יש אנשים פסיכולוגית שחורים. שחיים שם בשבטים, זה חלק מה... כן, אני ראיתי ילדים בני 3. שעושים... איוואסקה. וואו. נותנים להם מינון קטן, כמובן. וואו. אבל כן, זה חלק אינטגרלי. מהחיים. נקראים את זה, נגיד, בין ריטריטים מסוימים, אז עושים מין ניקוי של המלוק הזה, אזור הזה שבאמת עושים בו את הטקסים, ואז מזמינים את כל השבטים מסביב, כן? ואז אתה רואה למה הם באים להתייעץ עם השמן. כאב גב, עצבנות, אוקיי, שזה כבר קצת יותר פסיכולוגי, דלקות, הקרחה, מיליון ואחת דברים, כי זה חלק אינטגרלי, זה רפואה ספציפית, הם לא, גם אין להם עבודה פנימית, זאת אומרת, זה לא הגישה המערבית, קצת כמו, אני לא יודע אם אני אעשה פה הגבלה נכונה, תמיד זה נראה לי, תקנו אותי אם אתם חושבים שאני טועה, אבל כשאני ראיתי זה, השמן אמר לי, אני עושה, אני צריך לקחת את ה... הוא גם לא זה הפלסבו שלהם, השמן אמר, אז אני אקח וזה יעשה לי טוב. אין את העיסוק של העבודה הפנימית, שהיא מאוד מערבית בהווייתה. והשמן עצמו? השמן גם לוקח. טוב, אבל לא יש לה אינטרוספקציה, לא יש איזשהו חוש פנימי, מפתח יותר מה... זאת אומרת, תראי, קודם כל, קטע מעניין עם ה-DMT, או לפחות באיוואסקה, לפחות ככה זה דבר שאם אתה שואל את המאסטרואים הגדולים, הם כל הזמן אומרים את הדבר הזה, שככל שעברות השנים הם צריכים מינון קטן יותר בשביל להיכנס למצב תודעתי אחר. אז לבוא ולהגיד שזה הגברת הרגישות אולי,
מה שמעניין הוא שמבחינה מהקוסמולוגיה הספציפית באמת, של שבט השיפיבו למשל, אז באמת השמן לוקח, מתחבר למחוזות העליונים, עושה שם אבחון, זה התפקיד העיקרי, להבחן מה הבעיה, לגבש תובנות, להוריד את זה הלאה, דרך האיקרוס, שזה הניגון, שזה מין כזה, המנון כזה, שאתה מקבל בהתאם לצרה שהוא קיבל את הדיאגנוסטיקה, הוא מפתח, לא יודע מה, הוא נפגש בדיאגנוסטיקה ספציפית, הוא יוריד לך ניגון ספציפי שקשור לחולי הספציפי שאתה מתמודד איתו. זה העניין, והם לא מתעסקים בזה יותר מדי, זה מה שקיבלתי, זה מה שאני מעביר, אפשר להמשיך הלאה. לדעתי זה מאוד חכם, יש שם העניין של קשב, הרבה מאוד מהפסיכופתולוגיה המערבית היא עניין של קשב יתר, וזה מדברים על דיקטטורה של וולנס, אנחנו כל הזמן עסוקים להשתפר, מרמת הוויטמינים עד רמת התרגול של לכתוב מחשבות שמחות או הוקרת תודה כאלה ואחרות, אנחנו כל הזמן מחזקים מעגלי קשב שהם כביכול אופטימיים, אבל by definition הכל דואלי, אז אנחנו גם אוטומטית תמיד עושים הערכה של מה עדיין לא קיים, וההסתה הזאת של קשב, תקף בחברה החרדית, אתה מיכאל אולי תגיד יותר ככה לעומק, אבל בעיניי היכולת לבוא ולשחרר, יש מישהו שאני סומך עליו, אני מפקיד בידיו את הבעיה הספציפית הזאת ואני ממשיך בדרכי, ואני יכול לנוח, והקשב שלי יכול להתפזר אחרת ולא להיות כל הזמן סלף פוקוס. בעיניי זה מאוד חכם. זהו, זה אני צריך להיות יותר, בשביל לבוא ולהגיד כאילו שזה באמת העניין, אני לא מספיק מכיר את החברה החרדית או המסורתית, בשביל לבוא ולהגיד. נראה לי אתה מכיר מספיק טוב, חברה סמכותנית. כן, אני חושב, כן, אבל אני פשוט... זה בעל סמכות לחשוב בשביל... זה לא המומחיות שלי, אז אני בטוח שבכל דבר יש מורכבויות, ואני לא רוצה להגיד משהו עם מורכבויות שאני לא... כי לא יכול להתפרש אוקיי, אני משחרר, כאילו די, בטוח, לא יודע מה, יכול להיות עבודה דתית, מוסרית, פנימית, אוקיי? יכול להיות מיליון ואחת מורכבות. אבל הרעיון הוא בלשחרר את הקשב ולתת את הקשב לאדם אחר, ולהמשיך בדרכך, זה בעיניי מאוד יפה וחכם. אינטואיטיבית, פסיכולוגית. כן, אילן. אני רוצה לשאול, אחד הדברים שחוזר על עצמו ב-EFT ואיוואסקה, ואני שמעתי את זה באמת המון פעמים, ואני מאוד מזדהה עם זה כחוויה האישית שלי, מעניין אותי אם יש לזה איזשהו הסבר במוח, שהישויות שפוגשים, יש איזו תחושת היכרות מאוד מאוד אינטימית. המון אנשים מתארים איזושהי חוויה של הכרתי אותה לפני שנולד, כאילו יש איזו מין היכרות של לפני שאני הייתי אני, המון אנשים שמעתי שאומרים לפני שאני נהייתי אני אותה כבר הכרתי. יש השערות. אז זוכרת שדברים אנחנו לא יכולים לדקדק את עצמנו, כי אנחנו אוטומטית מפלטרים מה שמגיע לדבר, זה בדיוק העניין. זאת אומרת, זה מה שאומרים, למה אנחנו נפגשים עם עצמנו תחת החוויה הפסיכדלית, זה חלקים בנו, השמאנים אומרים רסיסי נשמה אבודים, טרנס מקנה אומר אנרגיות נפשיות שנמלטו מכוח השליטה של האגו, כלומר ברגע שהמודלים, כאן אני רואה את העולם באופן כללי, מתרככים, יכולת הריסון ממש מתרככת. מכיר את הסרטון של ה-Purple Gypsy Lady? לא. אני אשלח לך. זה כאילו באמת חוויה של ממש, יש איזה מנהלים יחסים, ואז חוזרים לטריפ, ומנהלים יחסים עם אותה דמות, ויש אנשים שמתארים יחסים מתמשכים עם דמויות לאורך שנים. מגניב. הרעיון המוחי, אני רק אשלים את הרעיון, שמתי שמתרככים האזורים הקוגניטיביים הגבוהים, באותו זמן אנחנו רואים עירור יתר של אזורי לימבים, אבל בעיקר לימבים של זיכרון, היפוקמפוס, פרה-היפוקמפוס. הרעיונות של ההיכרות, כנראה אולי באמת לעלייה במעגלי זיכרון כאלה ואחרים, שלבים זה מה המידע שמגיע מבחוץ ומהו מידע פנימי, ובאמת תחושת המוכרות הזאת היא חוזרת על עצמה הרבה. זה כרגע ההבנה, אבל בשביל זה צריכים שטימרמן ימשיך לעשות מחקרים, והוא עבר ל-UCL, אני לא יודע אם הוא... נראה לי שכן. טוב, יופי. לי יש 3 אנקדוטות על בני שנון. אני רגע אישר. ו4 דברים נוספים שאני רוצה להגיד, אבל קודם כל, למה הספקולציה? יותר נכון, למה בני שנון הוא התייחסו בו על זה שהמחקר ספקולטיבי, ולמה הוא הרגיש בכלל צורך להתנצל על זה שזה ספקולטיבי, כי בהיסטוריה אוהבים להתייחס בעיקר לעובדות. אבל בעצם בעשורים האחרונים, אז נכנסה בעצם נישה חדשה
תופסת את ההיסטוריה לא רק כהצגת עובדות, לא רק בעצם כאיזה מיקס כזה של עובדות, אלא בעצם כסוג של סיפור. וכשבונים סיפור, אז גם מאתרים אותו בכל מיני איתורים אומנותיים, וגם בונים בעצם נרטיב, שהוא נעשה באמצעות אינטרפולציה, ככה שלא חייבים באמת להגיע למסקנות בגלל עסקים דדוקטיביים, לוגיים, אלא אפשר בעצם פה ושם להשלים כל מיני קווים כדי לבנות איזשהו רעיון, והדבר הזה אז הוא לגיטימי, פוסט-מודרניזם כאילו. אז בעצם מהבחינה הזאת, אז הדבר הזה הפך להיות יותר ויותר מקובל, וכמובן ככל שאנחנו מתקדמים לכיוון זמננו, כך יותר ויותר מחקרים ספקולטיביים בהגדרה, אז לא מזלזלים בהם, או לפחות לא מתייחסים אליהם כמו שהתייחסו בזמנו לגופים מדעיים במרכאות שלמים, שהתייחסו אליהם בתור פסאודו-מדע, כמו אני יכול להגיד על פרויד, על הפסיכואנליזה שלו, ועל יונג, ועל מירצ'ה אליאדה, וכל מיני כאלה דברים, דבר נורא נורא נחמד, אבל גולש למיסטיקה, וגולש לכל מיני דברים נסתרים, שאי אפשר באמת לחקור את הדבר הזה. איך אני יכול באמת להוכיח שיש איד, או איך אני יכול באמת להוכיח שיש לי תסביך אדיפוס, או כל מיני כאלה דברים, זה לא מדעי, זה לא משהו שכדאי בכלל להתייחס אליו ברצינות, ובטח ובטח שזה לא עונה למתודולוגיה שהיא עכשיו הבונטון, פונקציונליזם, סטרוקטורליזם, כל מיני כאלה דברים, אז לצד זה שאנחנו בעצם מתחילים עכשיו לקחת ברצינות קצת יותר מחקרים ספקולטיביים, אנחנו גם הולכים וחוזרים בעצם לכיוון של פסיכולוגיה יונגיאנית, שהיא הופכת להיות פתאום משהו שאנחנו ממש מסתמכים עליה כדי להשיג כל מיני עובדות במרכאות, פסאודו עובדות היסטוריות, וכמובן במחקר הזה חקר התודעה וחקר של מידע איזוטרי באופן כללי, מתוקף היותו איזוטרי הוא סודי, אנחנו לא מצפים בכלל למצוא הוכחות, אי אפשר, וחוץ מזה זה כל מיני צמחים שהם אורגניים, חומרים אורגניים שגם אם אנחנו מאוד מאוד נרצה אנחנו לא באמת נוכל למצוא ראיות, הראיות שמוצאים בדרך כלל זה ראיות במקומות מאוד מאוד יבשים ומאוד... תקשיב, עם הקנאביס למשל, הייתה לגליזציה בלי בחר במחקרים, נכון? עם הקנאביס. לא היה, כאילו היה לגליזציה לאו דווקא שמבוססת על מחקרים אמפיריים, בכל זאת, אז אולי הפסיכדלים גם יהיו ככה. אולי. אני רק אומר שבמקרה בקנאביס, בעשור האחרון, אז נמצאו הוכחות גם לשימוש, שזה הפך את העניין לקצת יותר לגיטימי. אבל אני עדיין אומר שכל הדברים האלה צריכים תנאים גיאוגרפיים מאוד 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 מסוימים כדי שישתמרו, ובדרך כלל אין אותם, ובטח לא באזורים שהם, באזורים הממוזגים של כדור הארץ, ששם אין שום סיכוי שימצאו, ושם גם במקרה הדתות יתפתחו. אז בגלל זה אנחנו נמצאים פה, ולא מדברים שטויות, כי הנה, אפילו בני שנון הגדול כתב על הדבר הזה, והוא מצוטט. עכשיו, שתי האנקדוטות שאני רוצה לספר, זה שמסתבר שהייתה נוכחת פה עד שהיא הלכה לפני כמה דקות, היי, אם את רואה את ההקלטה, עוזרת המחקר של בני שנון, שליוותה אותו לכל אורך הקריירה הסלבריטאית שלו, זאת אומרת, גם בספר Antipodes of the Mind, היא עזרה במחקר, וגם במאמר הספציפי הזה, על האינטרוגנים בתנ"ך, היא אפילו קראה והעירה על הטיוטה של המאמר, אז יש לנו איזה חלק קטן בהיסטוריה, אנחנו סוגרים איזשהו מעגל עכשיו, ואני יכול להגיד עוד איזה סגירת מעגל קטנה, אז רינת נמצאת פה, את רינת פגשתי, לפני 16 שנה, כשהיא בדיוק סיימה תזה, תואר שני, במדע טכנולוגיה וחברה, אם אני לא טועה, בבר אילן, לימודי מידע אחלה. והיא כתבה על
ניאו-פגניזם, וזה דבר נורא נחמד, והתלהבתי, ופה ושם אני השלמתי לתואר שני בפילוסופיה, אבל עדיין נפגשנו, למדנו, עשינו כל מיני כאלה דברים, ובדיוק באותה תקופה הייתי חזק מאוד בעניינים של א', גנוסטיקה, וב', גנוסטיקה בתרבות הפופולרית. וכך בעצם הגעתי למסקנה שאני לא אסביר איך, אבל שהקטע הזה של התגלות, חוויה התגלותית, זה משהו שבעצם התרבות הפופולרית מנסה לעודד בכל מיני צורות. חוויה של וואו, פירוטכניקה בכל מיני מופעי רוק, וגם ובעיקר במועדוני לילה, כל האווירה המעושנת הזאת, עם אורות, הבזקים של אורות וכל מיני כאלה דברים, זה אותו סצנריו, אותו סטינג בעצם, שהיה קיים במעמד הר סיני. אז בגדול יש כאן איזשהו רפרנס לדברים האלה, גם אם הוא לא מפורש, הוא תת ציפי. שהוא מן הסתם חלק מהסט והסטינג, שמנסים להכווין את התודעה של מי שנכנס לתוך המקום הוואוי הזה, למצב שונה מהתודעה שבה הוא נמצא מחוץ למועדון. סיפרתי על הדבר הזה לבני שנון, או יותר נכון, הייתי מה שמסתבר, הכנס הפסיכדלי הראשון, המושב האקדמי הפסיכדלי הראשון שהיה בישראל, הוא היה במוזיאון התנ"ך לפי דעתי, משהו כזה, ואחד מהמוזיאונים בירושלים, וגם עידו ארטוגזון ותומר פרסיקו, שני חברים טובים, היו שם, וגם רפאל משולם, זה שבעצם בודד את הקנאביס, וגם בני שנון שנשא בעצם הרצאה על החומרים שלו, ואחרי זה ניגשתי אליו וסיפרתי לו, והוא התלהב ופה ושם, הזמין אותי לדבר איתו, ישבנו אחד על אחד, היה מאוד מאוד נחמד, והוא עם העיניים הבורקות שלו, סיפר לי על המחקרים שלו וזה, ונתן לי ופה ושם, וקראתי, והוא אמר, שמע, מה שאתה אומר מאוד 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 מעניין, אני חייב להיות שם. בסדר, סידרתי לו כרטיס VIP באחד מהמועדונים הגדולים בתל אביב, והוא אכן הגיע, ואז הוא אמר, בסדר, כנראה אני זקן, אני לא מצליח להבין על מה אתה מדבר. עכשיו כולם במדבר. אז זה עוד איזה סגירת מעגל קטנה. זה כיף. טוב, אז זה בעצם היה מה ש... רק נסתור פה את ה... אופה, כן. זה? סורי. איך שסוגרים את זה ככה. זאת הייתה בעצם העונה השנייה של מקדש התודעה. אז קודם כל תודה רבה לכל מי שתמך. כל הכבוד על המצעלה. כל הכבוד על השייפה. מאוד נהנינו, זה בעצם איזה מין תחום כזה של חיתוליו, ואני עושה איזו עבודת שטח קטנה בעיקר כדי לעורר את הנושא הזה ולהציף אותו, ולעשות נפשות לדבר הזה. אני חושב שזה גם מעניין, גם מצית את הדמיון, וגם כמובן ראוי להתייחסות. אז אנחנו נמצאים פה בעצם באיזושהי מעבדה, ואני מאוד שמח שהניסויים עובדים, ואני אשמח מאוד שהניסויים ימשיכו לעבוד, כך שכולם מוזמנים לשמור לקשר, כי הולך להיות בעצם המשך, אני לא יודע באיזה קונסטלציה, בגלל שזה ניסוי וטעייה כזה, פעם חשבתי פודקאסט, פעם חשבתי אירוע אחד גדול של כמה הרצאות, פעם חשבתי לרווח אותם, אני לומד לאט לאט, אבל עדיין אנחנו בונים כאן איזושהי קהילה. אחד מהעקרונות שהיה חשוב לי בעצם לשמור במסגרת ההרצאות האלה, זה שמרצים צריכים להיות מתוגמלים על ההרצאות שלהם. לשמחתי הרבה מאוד קיבלתי בעצם סבסוד, ספונסרינג מהנסיך הקטן, אז אני רוצה להגיד תודה רבה על הדבר הזה. חלק גדול מהסבסוד זה בעצם שנדבו את המקום הזה, המקום הזה הוא בלמעלה, כאן אנחנו נמצאים, הוא מקום חדש, חדש זאת אומרת, אנחנו בעצם היינו בין הסדרות הראשונות שהשתקעו במקום, ואני מניח שנהפוך להיות מזוהים עם המקום הזה, אז אחלה, כל הכבוד. אז אני אומר שקיבלנו אימון, ואני רוצה להגיד עוד פעם, ביג אפ מאוד גדול לנעים,
מרעייתות, ששמחתי את השאלה שלה. אז היי, לבועז, שבועז הוא חבר של כבוד בקהילה שלנו שמרוכזת, אגב אם אתם לא מכירים, את קבוצת הפייסבוק של מקדש התודעה, אז היא הוקמה לפני 2 ובועז הוא היה כבר מהרגעים הראשונים כוכב, ובאיזשהו שלב כשהוא גילה לי שהוא בנסיך הקטן, אז כך נוצר בעצם השידוך ביני לבין המקום, והוא זה שבעצם הקים פה את בלמעלה, אז לצערו הרב הוא לא הצליח להגיע היום, אבל לא היה נוכח בהרבה מאוד מהאירועים, ואני רוצה להגיד לא תודה, וגם לנטישה השותפה, ואני גם רוצה להגיד תודה רבה להוצאת פראג, שהוצאת פראג היא גם השתתפה בסבסוד של ההוצאות על הדבר הזה, תשלום, אני מתכוון, שכר סופרים, נקרא לזה ככה, ולמה? הוצאת פראג בגדול הוציאה את הספר שלי, שאחת מההרצאות, אז היא הייתה בעצם השקה של הספר הזה, הספר הזה על פדריית הארגות, שאם כבר מדברים על פסיכדלים בתנ"ך, אז דן מרקור, חוקר מקנדה, שכבר הספיק להיפטר במשך השנים, הוציא לפני 25 שנה ספר שטוען שבעצם האנתאוגן הגדול הוא לא היה DMT וגם לא היה דודאים, אלא היה דווקא LSD. או יותר נכון לא LSD, כי אז לא ידעו מה זה LSD, אלא הפטריה שממנה מזקקים את ה-LSD, הוא הוציא על זה ספר מאוד גדול, ובעצם דיווחתי על הספר הזה עם עוד כל מיני פירושי רש"י קטנים שלי, ההרצאה הזאת, אגב, אם כבר מדברים על סגירת מעגל, אז התקיימה לראשונה בפרמטה, נכון? כך קוראים לזה? של מיכאל, שנמצא פה על כפיים. בעצם הספר יצא בהוצאה עצמית, וזה עד שפראג החליטו להוציא אותו גם לחנויות ספרים וגם לזה. מי שמעוניין לרכוש את הספר הזה, ניתן לרכוש אותו פה במחיר סמלי של 50 שקל. וזה בעצם מה שיש לומר, אז תודה רבה. האתר שלנו זה... האתר שלנו הוא תודעה TODAAH.co.il, ואנחנו מלווים גם בקבוצת וואטסאפ וגם בקבוצת פייסבוק, והדבר האחרון זה שבאמצע העונה השנייה החלטתי שהמודל של ההכנסות, כמובן חוץ מהוצאות אמורות להיות גם הכנסות, המודל של ההכנסות יהפוך להיות במקום כרטיסים מראש pay as you want. אז אני מאוד מאוד שמח שהחלטתם בכל זאת גם לבוא וגם לשלם. אני לא מכריח אף אחד, מי שרוצה מוזמן לדבר איתי אחרי שהאורות יכבו. אז כמובן, זה הכל באהבה, ואני גם ממשיך לפעול לפי המודל הזה. אני מאמין שחלק גדול מהעניין זה ניסיון, ואנחנו ננצח ביחד.